עם עצמי, איזה כיף, חבר'ה, אני עוד 3 סאבים פה ב-140-700, אז כל מי שרוצה לפרגן מוזמן עכשיו, אחים יקרים, ואני איתכם צ'אט, אני איתכם. מה אני רואה? יצחק התחיל את הלייב עם 10 גיפטים. יצחק, אתה מטורף, אח שלי, אתה מטורף, אתה פסיכופת על כל המוח, אח שלי יקר, תודה רבה לך, וואלה, אוהב אותך, אחי, שיהיה שבוע טוב לכולם, אוהב אתכם, צ'אט. עוד 2 סאבים, צ'אט, עוד 2 סאבים. מאוד, רק התחלנו, יצחק, אתה משוגע, יצחק. בוא נראה מי קיבל. עוד, עכשיו יחפור ממש. רגע. יצחק, אוהב אותך, יצחק, יגב. בוא'נה, נתן 10 גיפטים, יענו, עוד לא פתחתי את הלייב. איזה משוגע אתה. נעשה את זה שישמעו טיפה את הזה, הלו. אמא, למה הולך פה? רגע, יצחק, בלבלת את הצ'אט. תיתה פה זה. יאללה, הנה אני איתכם צ'אט. אופק קיבל, איתן קיבל, טל קיבל, עומר קיבל, סקאוט קיבל, ירדן קיבל, אביתר קיבל. דהנו אחים שלי יקרים, מהחבר מועדון יצחק, אוהב אותך אחי היקר. יש לנו כבר 300 צופים חבר'ה ו159 לייקים, אני רוצה להגיע ל-300 צופים כמה שיותר מהר, ותכף אנחנו נעבור על כל הרשימה פה. ושי זגורי אח שלי היקר, שבוע טוב אח שלי, 6 חודשים חבר מועדון, יא מלך. מונגרל בלייב, שימות. מה איתך איתמר אחי היקר? מה קורה עידן? צ'אט, תרשמו משהו, זוכר אותי בטח. אתה משמח אותי בכיף. אוריאל, אני מקווה שאמרתי את השם שלך נכון אחי. באהבה אח שלי. מה איתך אביתר? מה הולך? אנבוקסינג? רגע, בוא נבדוק אם אני יכול למצוא את ה... אתם שומעים סבבה? הנה בורס. וואלה, התאכזבתי ממנו מאוד, שתדעו לכם. למה רק 720? מה אני רואה? מה הולך בצ'אט? רק התחלנו, אני מת. רק התחלנו, אני מת. שי זגורי עם 10 גיפטים נוספים. וביחד עם יצחק. אימולה. אני עוד לא 5 דקות בלייב, אתם מטורפים. בוא נראה מי קיבל. נוט אופיר. איך צופים בערוץ שלי? כי צופים בערוץ שלי ומחר צופים בערוץ שלהם. ספורט מג'יק. אוריאנו. תתחדשו אחים יקרים. שמעו, אתם מטורפים. באמא שלי אתם משוגעים. לגבי נסים, תכף אנחנו נעבור על הרשימה. פלמן שלח לי, אבל בינתיים אני פה עדיין בהלם. שרק התחלנו את הלייב ויש כבר 20 חברי מועדון חדשים. בזכות יצחק ובזכות שי זגורי אח שלנו היקר. זה מטורף. מטורף מאוד. מטורף מאוד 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 מאוד. רגע, אני אחפש את הברקט. פלדמן שלח לי אותו היום. אבל דיברתי עם פלדמן 3 שעות. אז אני לא מוצא את זה. לא מוצא את זה, פלדמן. פלדמן, אתה פה? הנה. דיברתי עם פלדמן איזה 2 שעות, באמא שלי. אני צריך לחזור אחורה שעה. תודה רבה, מטורפים, הם משוגעים. עידן, מה הסיכוי? אתה על הפיפא? לא, אני לא על הפיפא, אח שלי היקר. יש ברסודוס. אולי הוא את נסים תכף, הנה ורג'י גנגה. הוא השווה דקה 90? מה היה שם? הוא הפסיד 7-5. הפסיד 7-5. צ'אט, אתם שומעים אותי סבבה בזה, בהשוואה למשחק? כאילו בהשוואה ללייב? יאללה, אני איתכם. צ'אט משוגעים. 20 חברי מועדון, תודה רבה לכם. אוהב אתכם, אתם מטורפים של החיים. שם את זה פה. שם את שם מופיע בסרטון. מה הולך פה? מה הולך פה אחי? מה הולך פה? יצחק עם עוד 10 חברי מועדון, אני מת. איתי, רועי, סגי. לא יודע מה הולך פה, ארד. הראל בא, בוא'נה, יש פה שמות שבחיים לא ראיתי, אני מת. אחלה יצחק, ותמיר לוי לא חבר מועדון, זה חבר, אתם מבינים? זה חבר. איזה חברים, יאללה. כל שייתן פה איזה 50 חברי מועדון. משהו בקטנה. נועם בן שטרית. גיה, מה זה גיה? זה השם שלך גיה, אחי? יצחק, תודה רבה, אני לא יודע אם זה... אני לא יודע אם זה נותן לך כפול או רגיל, אחי.
אבל תודה רבה, אח שלי היקר, תודה רבה על ה-20 חברי מועדון, נראה לי 20. אם 30 אז אתה מטורף, אבל גם 20 אתה משוגע, אח שלי. מה יצא ב8? יוצא נסים מסעת, אחי. תודה רבה ליצחק, תודה רבה לשי זגורי. הנה יארין, אח שלי, חודש אחד חבר מועדון. בטח קיבל, לא יארין, קיבלת אותו? מלא, איזה צ'אט משוגעים. איזה צ'אט משוגעים. טוב, מי זה היה? הנה הוא, הגמור הזה, שכחתי את השם שלו. יש מונגרל? אני תחת. צ'אט, שימו לייק, אנחנו 414 צופים, 267 לייקים. תכף אני אעבור על הפורמט. בוא'נה, לא ראו את נסים בכלל, נראה לי. שי, תודה רבה על 6 שקלים, אח שלי. תודה רבה על 6 שקלים ועל 10 חברי מועדון. וואלה, מעריך אותך. צ'אט ירוק? וואלה, אנחנו מתקרבים לצ'אט ירוק. רק עוד 400 חברי מועדון, זהו. בוא'נה, לא ראו את נסים, איזה רעים. טוב, עוד פעם קרס להם האתר, אני בהלם, אחי. עידן עם עוד 6 שקלים, אחי, מה הוא אומר? אני שלך לא פותח איתך חבילות, כי פחות אוהבת את זה, אחי. לא כולם אוהבים את זה, לא כולם רוצים להיות ידוענים, בוא נקרא לזה ככה. נראה שקיבלתי מנוי, שברתי את כל הבית. יפה. בור את הבית, אחי, על 5 שקלים, נשים לו חותם בנום, אם אין לו קבוצה. הוא חתם באיזה קבוצה, אחי. הוא פרסם אתמול ב-The Place. ימינה בבוא! יא גבר, למה אישתך לא פותחת איתך חבילות? וואלה, באמת יצחק גאון. יצחק מטורף, אחי. איך הודעה באינסטגרם לא ראית לי? וואלה, לא יודע מה שלחת לי, אחי, אולי לא ראיתי. טוב, איפה נשים? מה אני רואה? איפה נשים, אחי? אומות? לא, זה לא צד שנשים. אחי, איפה נשים? אני לא רואה אותו בספר תורה. אני רואה, איפה הוא? זה לא הגרופים של היום, מה הם מראים לי את זה? מה אני רואה, אחי? הוא נראה לי פה, כן, הוא פה. דוזי, תזיז את הראש, הנה נייסת. נייסת 14. מה איתך אלירן אח שלי היקר? וואו, 500 צופים, 300 לייקים, צ'אט. רשום שנסים מקסיקני בערך, כן. משהו כזה, אח. רק נסים עלה לשלב הזה, כן, אחי. הלוואי שהוא יעלה לטורניר הראשי, ואם הוא מעפיל לטורניר הראשי, הוא הולך לטוס במשך חודשיים, פעם בשבוע. מה זה דראפט לייקה פה? מה? מה אני רואה? הוא הולך לטוס במשך... לא, אל תתחיל שי, אחי, זה מנחוס הדבר הזה. במשך חודשיים הוא הולך לטוס פעם בשבוע. עזב את נום, נום פירקו את הפיפא. גם אני עזבתי את נום, כאילו, מה זה עזבנו? אין פיפא, אחי, בנום. הם הרסו את האי-ספורט בגדול. הרסו את האי-ספורט, רק קבוצות כדורגל בגדול. מי ילביש אותה ג'וקר? רק נסים ייקח אנרגיה. איזה אנרגיה? כפר לך שי, אם כולם הספימו את זה, אחי, זה בעייתי מאוד, תשתמש בזה. אתה מטורף. טוב, אז זה המצב, זה מה שקורה עם נסים. נסים פה, נגד ג'וליאן. אני לא יודע יותר מדי על הג'וליאן הזה, אבל הוא נגד ג'וליאן, ואם הוא יצליח הוא או נגד טקסט, או נגד JH7, והוא צריך לנצח 2 מ-3, לא משנה ווינר, לוזר, הוא צריך לנצח 2 מ-3. גם אם הוא מגיע ללוזר, הוא עדיין צריך לנצח 2. אם הוא יפסיד פה, הוא יגיע ללוזר פה, הוא ינצח לנצח 1. בקיצור, 2 מ-3, לא משנה איפה, בווינר, בלוזר, לא משנה מתי אתה מפסיד, זה כמו סוויס בערך, אבל כן, זה כמו סוויס, אבל שהיריב ידוע מראש. איפה אתה מביא את זה? Yes, hello, it is FG, and as you can see, I am backstage in the player lounge. You can see the players are chilling out here. We've got some pizza on the go here. I'm on the lookout, and look who I've just bumped into. It's none other than Levy. Let me come and sit next to you. First things first, how are you feeling? I'm feeling all right. Obviously a little bit. אחרי זה יצחק, כפר, ראית ההודעה שלך אחרי זה, אחי, אני לא רוצה שזה יוריד את הלייב. איפה בלי לשחק נגד מי? בלי הודח.
בלי יודח אתמול הפסיד 2 מכריעים לצערי, קיבל הגרלות באמת קשות. השני לא ידעתי שזו הגרלה קשה, אבל הוא באמת שיחק טוב היריב. בסדר, מה נעשה? פרסמו משהו על המצב בישראל, נראה לך? למה את שחקני פיפא בנום? כי יהיה אסור משהו דפוק שרק מישהו בקבוצה כדורגל יוכל להתחרות משהו דפוק בקיצור. לא יודע להסביר לך עכשיו. קיצור אין נום אחי. אין נום, אין הרבה קבוצות התפרקו. קבוצה של בלי הקודמת התפרקה. למה הלייב באיכות כזאת, אחי? מה, 720 זה הכי גבוה באמת? at 6, so I could like 27,000 צופים, כמה פה? מה? למה יש להם כל כך הרבה? ביוטיוב למה יש להם כל כך הרבה, אני מתכוון. נו אחי. פה יש 1,080. לא יודע, אבל בטוויץ' רואה את זה לפעמים בדרך כלל יותר טוב. גיא, מה איתך אחי יקר? עוד מעט צ'אט ירוק, צ'אט. פרנגול משחק בגרמניה. שבוע הבא הם מתחילים את זה שלהם בגרמניה. אם אני אוכל אני אשדר אותו, אם לא אז לא. שידור של EA? כן, בשידור שלהם. מה שלחת? מטורף. שלחתי את אותו קישור, מטורף. הבנתי. פה, וואי, 200,000 צופים. 200,000 ועוד 27 ועוד שם, בוא'נה, זה 230,000-240,000 צופים. סבבה, פה יש 1,080, סבבה. סבבה, אתם שומעים טוב את השידור, הכל טוב? או להנמיך, להגביר, מה לעשות? מחר יש גם לא. פה לדורטמונד פלר משחק קטן, אני מקווה שהוא ילך לו טוב בעזרת השם. שומעים טוב? סבבה. מה היא לובשת? טוב, הנה זה המצב, זה מה שהולך פה היום, זה המשחקים, זה הצד של נסים. מתוך 8 האלה עולים 4. רגע, אלה לא יכולים לפגש עם אלה, לא יכולים. יצחק, מה אתה עושה משוגע? איך האלה שהחתימו את הסיר יכולים להיות פה? אין לי מושג, יצחק, הפרה עליך, אני באמת לא יודע. זה 4 לעוד 30, אחי, אתה משוגע. 30 ועוד 20 חברי מועדון, אתה מטורף, אחי. אם עליה, אתה מטורף. איזה שבוע התחלנו, יצחק, אתה גאון. אני לא יודע, אחי, לא יודע להגיד לך. אני לא יודע מה הכיוון שלהם, לא יודע, אין לי מושג. אין לי מושג, אחי, גל. מה הם אמרו עכשיו? לא הבנתי כלום. מתי מתחילים משחקים של הנבחרת? אני עוד לא יודע, אחי. יש את ה... קמילה בובו. יצחק את הגאון, יצחק תודה רבה ל-30 אחי. שהחתימו את נסים יכולה להיות לזכות. שי זגורי, דוחף חבר מועדון, בוא נראה מי קיבל. ג'ינג'ין. אחלה ג'ינג'ין, טוב. כנראה שישדרו את זה, אני לא יודע אם ישדרו את נסים אחי, אבל אני חושב שהם יעבירו בין לבין לראות תוצאות וכאלה. אני לא חושב שישדרו את נסים, כי יש את המשחק של שני אלה, שני ה-NPCים האלה. איך הם הולכים אחד ליד השני? תשמעו איזה NPC. הכפכפים והזה. אתה מאמן? כן, של נבחרת ישראל. איזה יפה, אימא'לה, איזה יפה העולם הזה, אחי. מה הקטע של הכפכפים והגרביים? לא יודע, טקסט שנים ככה. באמת, הוא שנים ככה. וכולם העתיקו ממנו כנראה. טקסט NPC, שקיבלתי חבר מועדון, אחלה אופק. בוא נעשה שכל מי שמקבל חבר מועדון, תורם 10 חברי מועדון. ואז זה צ'אט כחול.
צ'אט ירוק. נשים יש סיכוי טוב לקחת? הוא לא צריך לקחת, הוא צריך רק לנצח 2-3 והוא מעפיל לטורניר של הזה. לא ראיתי, אחי. בקיצור, הלוואי. מה זה צ'אט ירוק? הנה, פרזיז. פרזיז דוחף חבר מועדון, בוא נראה מי נקבל. איתן לזרב. איתן. חדש, איתן אח שלנו. זה הקבוצה של... של מי זה, אחי? אשכרה הוא עשה את מייקל, שמה הוא מטורף. זה לא משחק של נסים? אני לא יודע, אחי. אני לא יודע. אבל אני חושב שהם יעבירו פשוט תוך כדי בגולים וכאלה. סוקרטס טוב השנה כאילו? לא נראה לי. לא יודע למה הוא בחר אותו, אבל הוא גאון. הוא יכול להיות איתו טוב, מה שאנחנו לא נהיה איתו טובים. אנחנו 700 צופים, שיהיה שבוע טוב לכולם. שבוע טוב בעיקר ליצחק. ואנחנו 700 צופים, 500 לייקים, אז אני אשמח שיש פה 200 אנשים לפחות שלא שמו לייק. אז כל מי שפה שישים לייק, שזה נקדם את השידור הזה לכמה שיותר אנשים. ויהיה לנו פה שידור איכותי וצ'אט ירוק. אז תחפו רגע לייק. איך משיגים את החבילות? ערב טוב אמא. איך משיגים את החבילות? מחר יש שידור של EA. כנס בטוויץ' לשידור למשך 40 דקות. יש הגבלות לקבוצות בטורניר? כן, עד 8 מיליון. יש תקציב של 8 מיליון, צריך לבחור מתוך זה שחקנים, כולל ספסל. שלבי נגמרה העונה. אולי... אני לא יכול לדבר, יש דברים שאני לא יכול לדבר עליהם, כי אני לא יודע עדיין עד הסוף מה הולך שם מאחורה. אבל כן, אם הוא לא יחתום בקבוצה, ילך לעונה. אלא אם כן יהיה נבחרת וזה. אז בואו נראה. היום לא צריך לצפות, היום אנחנו צופים בשידור שלי. על השידור שלי אתם לא מקבלים כלום, אם אתם צופים בשידור שלהם כנראה שאתם כן תקבלו, אבל בואו נראה את השידור של נסים, יש שידור ארוך היום, ואחרי זה תעברו ותראו מחר או היום. תשארו פה בשידור שלי, בואו תעזרו לנו לאיזה יצחק. תודה רבה על ה-20, אח שלי היקר, אתה אומר נסים? וואלה, אמן, אחי היקר, אמן, תודה רבה על ה-20, 30, 20 גיפטים. אתה משוגע, אחי, באמא שלי אתה משוגע. וואלה, אתה משוגע. ארז טיפש, תראה איזה יופי, אתה בשידור שלי ומקבל בענק שלי. ביי גבר, ביי ביי ביי. יאללה, עוד 7 שניות מתחיל את המשחק של טקס וזה. אני אחכה לעדכונים במשחק של נסים, אני מקווה שיראו. אנחנו רואים שם את נסים איפשהו? זה שעות לייב, כן. מוקדשת לנסים שלנו, שיעלה אמן אזור ישראל. לילה זה לא מלאו 10. יצחק, תודה רבה, אחי, יצחק, תעצור, אבל אתה משוגע, אחי, תעצור, כפרה עליך, שלא תגזים. משוגע. איך קוראים להם בטוויץ'? לא יודע. דוב אותי בחבילות, אחי, יש את נסים, אחי, שהוא יכול להפיל את טורניר של... טורניר הכי גדול שהיה בהיסטוריה, אחי. אני לא יודע אם אפשר לקרוא לזה טורניר, ליגה. אפילו אפשר לקרוא לזה ליגה. ליגה הכי גדולה שהייתה בהיסטוריה. טקס, בוא נראה טקס עם קנסלו, כן, אז טקס עם השחור. הוא ביקש פאוז, יש לו כנראה בעיה במקשים. יש לו בעיה במקשים או בשלט. טקס נראה כמו יוגי, איך אחי, איך. אתה אומר לעשות את ג'ירוע חדש, את האמת שלא ראיתי את הקלף שלו. ראיתי לך ג'יני. רואים את הלייב בטוויץ' סוני? לא, אתה רואה את הלייב בטוויץ' ומחבר את זה דרך ההגדרות. אבל זה לא מעניין, אחי, לא מעניין, כפר עליך, לא מעניין. לא מעניין, אח שלי. אנחנו רוצים לראות את נייסת, איפה הוא? Whose are you choosing? Out of those two, I'll be honest, I actually would lean towards J7's draft a little bit more. I understand Tex's one is all personal preference. He chose Hansen Trailblazer is the one, in my opinion, that... She's a lot of money. ישראל סוגרטס ברות וגלורי שלו, הוא משוגע, אחי, הוא בן אדם משוגע. אבל דקות להציג את החבילות, אין לי מושג, אחי, לא מעניין. מה עם בלי הודח? אקס בחור טוב, וואלה, כן. הנה, רואים משחקים תוך כדי, קלינגר נגד לוי דווירד. קלינגר זה ברזילאי, שלא תתבלבלו בין קלינגר המאמן של זה. זה קלינגר, אח שלנו היקר ברזילאי. זה לוי דווירד. קלינגר נגד לוי, וואלה נשמע כמו קרב ישראלים. שני ישראלים באפוץ.
מה איתך עומר? מה עם בלי? הודח. קלינגר זה אני מאשר. משחק תורם ומדבר דרך כדי שהוא משחק. צ'אט, אנחנו 850 צופים, אין עדיין 600 לייקים. וואלה, אשמח שתיתנו לייק, זה עוזר ממש לשידור, אז שימו לייק. מה עם פלדמן? שבוע הבא. לב אחד מאוד השנה. בוא נראה, אחי. אולי שמישהו יעשה הודעה מסודרת. שבלי הודח ופלדמן יתחיל שבוע הבא את המסע שלו בליגה הגרמנית. באי-בונדסליג. לא, בליגה הגרמנית. וואלה, דורטמונד זה מטורף, תקשיבו. נסים כבר ניצח את לוי. אני לא יודע אם הוא שחק נגדו השנה. כן, הוא ניצח אותו בלוי קאפ. היה שם לוי קאפ כזה, והוא ניצח אותו במשחק הראשון. נסים הגיע לגמר והפסיד בפנדלים. ימות יש מצב וברכה, מזל טוב אח שלי יקר, אוהב אותך. לא, בפלדמן, תרשום בפלדמן. בלי הודח, פלדמן מתחיל שבוע בליגה הגרמנית. רגע. סבבה. סבלתי את זה של אדר. נסים משחק היום? לא אחי. סתם אני יושב ורואה את טקס אחי ואת לוי דביר. ברור שהוא משחק. איזה עוד משחקים יש שם? בוא נראה. איפה זה ששלחת לי? למה נעלם לי? הנה. טקסט זה. טוני אורנג'ה זה. בוא'נה, זה בית סבבה. בית בי גם היום. טקסר, אוליליטו לקס. זה היום? אני לא יודע אם זה היום. אולי זה יותר מאוחר. 235,000 צופים, איזה חולים. יש מצב איזה ברכה? מזל טוב אח שלי נדב, אוהב אותך. מפגעים יש שני שידורים שמראים את אותו דבר. כי הם רוצים לפתח את הערוץ השני שנקרא EA Sports FC Pro. הם רוצים לפתח גם אותו. אז... לא יודע, יש להם כל מיני חוזים כאלה, אימא'לה. לוי 1-0. אימא, תודה רבה, 50. יואו, אני מת. איזה יפה זה התרומה הזומה, יואו. W אימא. W אימא בצ'אט. איזה מאלף. משהו אחד המשימות של החברתיות עכשיו שאתה צופה, אין לי מושג, זה לא מעניין אותי עכשיו, רק. באמת שזה לא מעניין אותי כפרה עליך. נראה לי שכן, אבל אני לא יודע אם הטוויץ' שלי בכלל מחובר. תודה רבה על 150. לצלברייט. יואו, אני בוכה. טוב, צ'אט, אנחנו כמעט 850 צופים, 650 לייקים, עדיין יש פה עדיין מי שלא נתנו. לא נתנו לייק, אני מת שהוא יפיל טוב ולא יצטרך להפקיע. טקס נגד JH7. מה איתך אנבוקסינג? שער 50,000 צפיות וכאלה 50 שקל. כן, היום כן, פוטבול. יש בעיה, אין פרסומות ביוטיוב. כאילו יש פרסומות, אבל מאוד מאוד קטנות, כאילו קצת. נגיד, אם על 50,000 פעם היו מקבלים נגיד איזה 300 שקל, 400 שקל, אז היום מקבלים איזה 50 שקל, 70 שקל, משהו כזה. משהו הזוי, אחי, אין פרסומות. אז וואלה, התרומות האלה זה באמת עוזר בחודש כזה. אז תודה רבה לאמא, תודה רבה ליצחק, תודה רבה לשי זגורי, אחי. מה עם נייסת? וואלה, מחכים אחי לעדכונים, כפרה עליך. מחכים לעדכונים שם, הם לא משדרים את נסים, אבל כנראה שהם יעברו תוך כדי ויראו תוצאות, יראו גולים, יראו עניינים. אבל שהם לא מראים את למטה הזה, למטה התוצאות, כמו שהיה שנה שעברה. אנו אוהבים אותך? אוהב אותך. די, נסים מתחיל, אני חושב שהוא התחיל, אבל אנחנו מחכים לעדכונים. מה איתכם צ'אט? מה אומרים? מה חדש? תגידו, יש פה כאלה שעדיין בבית או שכולם חזרו לבית ספר? בטח מי שבדרום
בדרום עדיין בבית, או בצפון הרחוק. אתה עושה שיעורי פיפא. האמת שהפסקתי קצת, לא יודע אם אני אחזור לזה, אחי. הייתי עושה משולב. יואו. מחר יש בית ספר? נו, טקס. וואלה, אם נסים נצח וטקס מנצחים, נסים נגד טקס, אחי. המשחק על ה... למה לא צופה בנסים? כי בא לי לראות את טקס, אחי, לא בא לראות את נסים. אנבוקסינג, בא לי להביא לך את זה. טיימאוט, אחי, אתה כל הלייב פה, אני כל הלייב מדבר על זה, בסוף אתה שואל לשאלה המטומטמת הזאת. יאללה. הנה כמה צופים יש להם. 241,000 צופים. וואה. זה שלב שאני אומר מחר יש בסיס מי המאמין, אשכרה. איך משתפרים בפיפא? וואלה, יש הרבה דרכים. זה דרך מאוד ארוכה להשתפר בפיפא, זה לא קל. רואי טקס, אחי. עם דה בריינה. איזה דה בריינה יש לו? את הדה בריינה המקצוען הזה, אה? אתה משחק על 2 buttons, כן. טיילי פורטנייט עם בוטי ויוגי. יואו, איזה גאון הטקס הזה, אחי. איזה גאון הוא. אחר ישראל מנצחת. מחר אנחנו נגד קוסובו, נכון? בוא'נה, יש פה עדיין 170 איש שלא שמו לייק. שימו לייק. איזה מצלמה אני בפיפא? טלברודקאסט. ולייב כן. אוי, הלוואי שנסים יעלה, אחי. הלוואי שיראו לנו כמה. רק שלא נצטרך לחכות כל הלייב, ובסוף נסים ישלח לי הודעה. הם לא משדרים את כל המשחקים, איזה מבאסים הם. איזה דפוק זה. מה להתחנית עליהם? או איזה מלחיץ זה נראה לי מעמד כזה. טקס בצ'יל כאילו באוטו גלורי, אה? אני מאמין שהוא יעלה טקס, אחי. הוא תמיד מעפיל איכשהו לטורנירים האלה. הוא אף פעם לא לקח טורניר, אבל... כאילו הוא לקח ב-2019 הרבה טורנירים, אבל... הוא אף פעם לא לקח איזה אליפות עולם, איזה אי צ'מפיונס ליג, איזה לא יודע, משהו מטורף. מה הליגה שחייבת הכי טובה בפיפא? מה אני רואה? מה אתה מגיע? הליגה הכי טובה בפיפא? מה זאת אומרת? wasn't able to take advantage, but already seen a goal from a corner on the opposite side of the pitch. Can J-H7 respond in a similar fashion? בוא, אני חייב ללמוד להרים, בוא, זה טוב, אה? אני רואה ככה. בטח. צריך לי בפוץ', כל הכבוד לך. אני שטקס תמיד יותר טוב מהיריב, גם שהוא מפסיד. הוא יודע את המשחק, אחי, הוא יודע את ה... הוא גאון, אחי, הוא באמת גאון. זה לא קל להיות כזה טוב. כמה כאלה כמו טקס יש, אחי. שהם ממש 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 טובים. שבו על זה. יש את הילד, אחי. וואלה, תראו איזה הנאות. הנה מדברים על נסים. Gabriel up against Young and Levy David. לא אמרו תוצאות? Best defender. That came through those Swiss rounds. He takes on Klinger. איפה יש פלדמן בגרמנית, איפה יש טקס באנגלית? מה זאת אומרת? פלדמן, יש לכל ליגה... הבנתי את השאלה. לכל ליגה יש... כל ליגה כאילו בכדורגל האמיתי יש להם גם ליגה של זה, של פיפא. אז פלדמן מתחיל את השבוע הבא את הטורנירים שלו בדורטמונד. לא, לא. אני רואה. טקס ניצל פה. אני יודע שהיא מסוכרתס, אחי, יש פה הגבלה של 8 מיליון קוינס.
thought he was going to pull the trigger למה אתה when he מספים got אבל? the ball with Patea, so even try and טקסט use הדרג הכי גבוה בעולם. an elastical reversal כרגע אין עדיין דירוג אחי, זה הטורניר with הראשון. the space there with in possession, but משבוע הבא התחילו Erez הדירוגים. failed to, you know, hit the post, which of course is unfortunate. כאילו but I think אפשר that יהיה was לדעת מי the הטופ way it 16 was ברגע שהטופ 16 יעלו, facing. סבבה? You could argue that אלה יהיו באמת wouldn't הטופ 16, expect it to go in. אבל I'll be honest, that you'd be upset if it does hit the post, obviously, בוא but נראה, it's הלוואי not שנייסט a יעבור shooting אותם אחי, situation where I הלוואי. expected it to 100% find the איזה back of the net. חלום. In past years of competition, איזה דבריין when the טקסט games were משתמש? אני חושב בדבריין matches in the half were ה-92 all הזה, short, השבור. suddenly a feeling you've just got to attack all the time. With נראה לי הוא this מטורף 9-minute אחי. half scenario, it must throw you off a little bit. אני לא יודע אם זה best of 1 או best Yeah, of I 2. feel as if כנראה this is best where of 2, coaches come into גרם. to affect it. גרם כל הדרך. אימא'לה. That no one saw, only Tex did. אימא'לה, איזה קר רוח הוא. Oh, it's lovely, Brandon. It's outrageous from Tex there. The composure to look for the pass across goal. I thought he was going to opt for a shot, but עדיין שגבוהה you see the לכן ball אחי. inside, play to Mbappe, and basically an open דבריין goal. פלשבק עדיין טוב לו. To give him the 2-goal lead, and it's deserved. I didn't even think he was looking for Mbappe on that pass as well. די נסים, Someone עוד else. מעט. I mean, look, חכים לעדכונים אחי, extra חכים few לעדכונים. million coins you may have needed to pick up that trailblazer. Caroline איך אני יודע אם זה best of 1 או best of 2? at the moment. איך Worth אפשר לדעת? every single penny for Tex. להביא עליו, 2-0. מה? על מי? He leads against JH7. כן, בטח. At the moment, he might have Alexia had was 3 worth different it. picks in his team, but they've all made sense. לא סתם איזה 700,000. I fell on Mendy in the side for משחק אחד של JH7. 18 דקות. אני חושב שזה 2. בשלבים האלה, בנוקאוטים, אני חושב שזה 2 משחקים. A normal goal. 9 I דקות think, מחצית. זה קשוח. This is brave from Tex, but מי this is השחקן what הכי you טוב can do בישראל at this stage. לדעתך? You've got to sort of feel your way שגיא to טסלר. half-time. Absolutely. As מעניין you יש said, אנשים he used to שלוקחים have אותי them 6-minute ברצינות. halves. You'd probably say keeping the ball now in previous years would have been the goal too. As he's lost זה possession. השחקן there. הכי טוב. תשמעו, אני לא יודע, He was able to שלושת... win it back for JH7. יובל ורועי ונסים באמת פחות או יותר אותה רמה. נסים כרגע היחידי שעבר שם When shoulder to לשלב shoulder הנוקאוטים. towards the- יובל הודח, פלדמן לא הפיל הטורניר, Yeah, אבל... that's centre back, in my opinion, and אבל שלושתם פחות או יותר אותה רמה. לקבוע מי הכי טוב, אי אפשר לדעת באמת מי הכי טוב. just playing throughout צריך the לחכות, זה רק game, תחילת really השנה. making it hard. כרגע נסים הכי גבוה, בוא נגיד בזה. To understand that ואם נסים יעפיל בכלל שזה for the נותן last לו attack will be obviously a little פור bit later מטורף, than אבל... used to. But you actually get added time this year, don't you? Yeah. Before you didn't really get added time. As אבל much כן, as 1 or 2 2-0 minutes, it just לטקסט went בינתיים by אחי. in הוא seconds. מתעלל ביריב, Now ככה it צריך, actually might last אמיתי אני אומר. 15 or 20 seconds. ככה זה, הוא משחק טוב אחי, היריב לא Real לוחץ. life time. Tex just looks so מצד לצד. sort of calm and collected in this first גאון, 45 גאון minutes הילד in. הזה. איך הוא Looking כזה for טוב. before the break. משחק עם סוקרטס באלוהים. Gabay continues his run forward. סוקרטס וקנסלו. מה אני רואה? For more options to אני צריך להחזיק עוד דקה. אם הוא מקבל גול הוא יפקע על זה defending. כל החיים. Any time in now of 1 or 2 minutes, just the one. דקה תוספת זמן. Enough time for JH7 to get that ball forward, overlap, and an overload on the right-hand side of your screen. יש עוד Mbappe's כמה on יביא לי את האקסטרה offside ניצחון. now, and Kimi is on. יש הרבה דברים אחי, שאני לא יכול להגיד לך משהו ספציפי, זה גם כל אחד ואת זה שלו. Offside, I believe, for Ginola. It's half-time we go. Tex leads 2 goals to nil against JH7 and... דרופים אז זה לא מאצלי אחי, זה מיוטיוב. יש בעיה ביוטיוב. אצלי הכל בסדר, בוא נראה אם אצלי הכל טוב. Yeah, absolutely. I כן, would יש say לי it's, 0 פריים דרופס. a game of very אצלי הכל טוב אחי, chances אם יש דרופים אז זה in the מיוטיוב. first half, especially that. You would, well, to me anyway, we haven't really seen. I'd love to see the stats there. Not מה נחשבת הליגה הכי טובה? it would seem. I felt as if Texas נראה לי הגרמנית. dominated הגרמנית the הכי... tempo of the game. שם את הפרוים הכי טובים. Well, let's have a look at the highlights from that first. נייסט נגד ג'וליאן. 2-1 פיגור נסים. וואו, איזה גול. 2-2. נשים 2-2. משחק ראשון. לוי זה ראינו. נשים 2-2. בוא נפקיע שם דקה חשובה. זה משחק חשוב מאוד הניצחון הזה. זהו, מסתבך. מה ראיתי הרגע? מי הפקיע? יאנג. תכף נסיים 20-0 בפוט, שיש מצב. נגד ישראלים שמניעים לו. איזה מאמן מטורף, מאשר. I find it so impressive. I know it's Tex. I know it's a top-level player. But the players that don't have to go through the qualification, and we know what the qualification בוא תגיד לי אחי, זה מצא יש לסנון, וואלה איזה הודעה ארוכה היה ככפר עליך. תחסוך לאמבפה. מה קורה עם טסלר פרש? הוא מכר את הסוני.
אחרי חג שלנו יש ברסה וגם נבחרת. וואלה, מחר יש נבחרת, צ'אט. איזה מרגש זה נבחרת. איך בא לי לעשות לייב נבחרת? איזה כיף זה, אה? למה לא בא לדעת? וואלה, לא יכולתי לטוס, אח. מה אני רואה? מה הוא עושה מטומטם הזה? לא. איזה רנדומלי, הטקסט הזה סתם מרים, אחי. מה אומר ביקרי? ביקירי. המאמן של טקסט אומר לטסטר. אני לא יודע מה להגיד לך. מה נשמע? טוב אח שלי, מה איתך? מה אומר? צ'אט, אנחנו 940 צופים, 835 לייקים. מי דוחף 500 לייקים? איזה חזק זה, בוא'נה, חצי צ'אט ירוק, איזה מטורף זה. מה הולך? טוב אחי. גול, נייסה, תן לראות נייסה. 2-0 ללוי? וואו, איזה שבור זה החרא הזה. די אחי, די, קח בן. ניצחתי אותך, כל 10 שניות ניצחתי אותך, יאללה ביי אחי. מה עם גורילה? לא הפיל הטורניר הזה. אלה לישראל מאשר. אין, זה טורניר קשה להפיל. תחשוב שמתוך 4,000 שנרשמו, 256 הפילו לשלב הראשון, מה-256 האלה, רק 12 הפילו לשלב השני. אתה מבין? על הלוואי שנסים מנצח, אחי, אני מת לראות מה הולך שם. מת לראות מה הולך שם. אחרי שמפו דגלי פלסטין מחר? אני לא חושב שיש קהל. או שכן, יש קהל, לא יודע. וואלה, אם כן זה יהיה בושה, אחי. יש מצב, אבל הם... לא חסרים אנשים בעולם ששונאים אותנו, בוא נגיד ככה. רוג'ינולה, אני מת. אופי. תעשה לייב כמו פינים, תצטער משולב במשחק של הנבחרת, אבל אני לא יכול... באסה לי לשדר ככה שאני לא יכול באמת לשדר, אתה מבין מה אני אומר? שאתם לא רואים ביחד איתי. יואו, what the fuck? תוצאה של נסים, פעם אחת שראינו היה 2-2, וואי. האום בועל? שמע, זה קשה לשחק נגדו, אומר לך אמיתי. אי אפשר לקחת לו כדור, תראה. ברגע שאתה לוקח לו כדור אתה חייב לנצל, אחרת אתה בבעיה. תראו את טקסט, אחי, איך הוא... נייסת, בבקשה. לא, קלינגר. מה זה, איך הם עושים את המצלמה הזאת? מה אני רואה? מה אתם היי וואצ'ינג? כל טוב. אז הם לא משדרים את המשחק של נסים, משדרים את המשחק של טקס ו-JH הזה. ובסוף הם יראו פשוט עדכונים מנסים. אני שומע עכשיו שיש 2 לגים, אז סבבה, יש עוד הרבה זמן. סיימתי היום 19, סבבה. מה סמק, אחי? מה זה משנה 19 או 20, אחי? באמת מה זה משנה? 18. פסח. תראה מחר ביארל נגד ריאל סוסיידד. בוא'נה, ראיתם אתמול סלטה ויגו? אני מלא. סלטה ויגו נגד אתלטיקו בלבאו, תקשיבו, היה שם משחק מטורף. כמעט 3. זה לייב מחר של נבחרת ישראל. איך שאתה שיחקו היום? אז לא סוסיידד. דיברת על זה, דיברת על זה. פה דקה 96 פלוס, כן. בוא'נה, 1,000 צופים עגול, צ'אט, בוא נגיע 1,000 לייקים, כפרה עליכם. אימא'לה. ארז אוהד סלטה בסתר? וואלה, קבוצה מרגשת, אחי. סלטה קבוצה מרגשת, יוסי. טסלר! טסלר, אבא של טסלר, כן. בדוק טסלר בלייב, לא? למה הוא לא עם הבגדים הרגילים של מנצ'סטר סיטי? היה גרופ A ובי, כן.
Do any of them feature late in the... I know it's early. אם נסים נצח הוא נגד טקס, חבר'ה. בדוק, פרינס? אתה בטוח? הם אמרו מקודם סקנד לג. יאללה, צ'אט, בוא נגיע לאלף לייקים. מעט צופים לא שמו לייק, בוא נגיע לאלף לייקים. איך אתה יודע, פרינס, אחי, הוא קודם דיבר על שני לגים. אמרו שנגים שהם רגילים שיש פה, אבל זה משחק אחד. אשכרה במוקדמות היה שני לגים ופה לא. אתה יודע משהו בספרד? וואלה, ברצלונה. טקס מהצגת מנצ'סטר סיטי. כן. חצח 2 תוך 3, כן. גם אם הוא מפסיד הוא עדיין צריך חצח 2, אחי. זה טוב. כאילו, הפורמט הזה טוב. תראה במקרה גם בלייב הזה, לא. אני אתחיל את המסע ל-20-0 במסע. היום בלילה אחרי הלייב. התחיל שם את כל הבלגן. כמה לא כיף לצפות בברסמן, זה קלאסיקו. איזה פרייר הוא, אני מת. וואלה, איזה פרייר, אחי. רוזיס, אתה יכול לשלוח את הקישור של הברקט? גול, קלינגר. לא, לוי 3-1. את לוי. מקצוען. אבל מה זה הזווית הזאתי? מי חשב שמה הזווית הזאת יפה? אני מת לדעת. הנה ויק פרוזיס שלח את הקישור. איך היא אלקסיה? לא, גרם. מה, פספסת? השמדנו את איראן, שהוא שוב ייתן טכני. אני לא מאמין שאני אעשה 20, אחי, השבוע לא מאמין. יואו, טקס לא מסיים את זה, אחי, תסיים את המשחק. זה המשחקים של המסע בטוויץ'? לא, איפה? המסע זה סרטונים, אח שלי היקר. כמה יואו, שמע, הוא מקצוען בזה, אני מת. מה אתה שעשי? אנחנו גם מחכים להתקון, אחי. Can't always stop him. Yeah, that's a Zach Moore trade at Mark corner. He loves his set pieces, whether it's a free kick or a corner. He knows what he's doing. And there's been a number of chances stemmed from that this game, and it's around 20 minutes left to go. As we say, normal situation in previous years, 20 minutes isn't the longest, but in this game, stage, there's enough time. We saw yesterday Tuga giving up 4 goals in the last 15 minutes game time, so there's still time for J87 to maybe get a goal back into it, or for Tex to get the third and potentially put a nail in the coffin. 4-3 פיגור, נסים דקה 75. There is time to come back, maybe not if you're 3-0 down though. Cut back, finds, oh what a save, oh it's an easy tap in. For Hansen though at the back post. נסים מתחרה מול טקס, אתמול הוא שחק נגדו. סיד לו, 3-2 או 4-2. 4-4 דקה 75. Fantastic save there, to be honest, from Smacker there to prevent it going in initially. But Tex makes the most of that chance again. And he's 4-4 נייסט, תשמע לו. Against J87, barely. But there isn't a lot of time. You can see J87 relaying some of the thoughts טקס שחקן על, כן. It's going to be a massive hill to climb. עוד 30,000 לייקים? איזה? עוד 30 לייקים ל1000. קראתי הפוך, אחי, חשבתי עוד 30,000 לייקים. אמרתי בואנה, נראה לי זה כמו הטיקטוק פה. 20 לייקים, צ'אט, 21 לייקים. איך אני יודע? כי בלי התקן. יאללה בלי! אני שאת עם הרבה גולים אחרי 3. כן. 14, 8 לייקים, 7, עוד לייק אחד צ'אט. לוי דבירד, ונסיים את המשחק הזה. וואו, מה הוא עשה לו פה, איזה גול גדול. איזה גול גדול, אחי. בראבו. נה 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 נה.
בלי תשדר. וואלה, הלוואי שהוא יעדכן אותנו משהו טוב בלי. יש 1000? let's go. 1030. עוד 11 לייקים, עוד 9 לייקים. אנחנו יותר צופים, אנחנו יותר לייקים מצופים. יאללה, ג'י, אחי, הכל חוזר אליו. וואלה, הלוואי שנסים ינצח, הלוואי, חלום שלי. מי אחד לוקח את הטורניר, תן הימור. אין לי כל כך להסביר כל פעם, זה קשוח, זה קשוח. קשוח, אחי, להסביר כל פעם. לא צריך לקחת את הטורניר, פשוט צריך לסיים בטופ 16. זה הכל. יש לך 32 שחקנים, חצי מהם עולים לשלב הבא. זה הכל. קל מאוד. שלב הבא זה חודשיים רצוף טורנירים בלונדון, כל שבוע. פעם בשבוע. קלינגר 4-2. מה זה הגול החופר הזה? זה גול חונק. טקס עלה. ברור, גם אם הוא עוזב את השעת הריב לא שם 4. הוא מקצוען אבל הוא מקצוען, באמת מקצוען אחי. הטורנירים האלה אותם מטבע. נותן בראש. זה עם גומלין, אתה חושב. אין, פרנס אבל אמר שלא. 5-4 נשים דקה 88, let's go. 5-4 לנשים דקה 88, אם מלא, אם הוא מנצח הוא נגד טקס. משחק עליה ללונדון, לחודשיים טורנירים, let's go. שמעו אותו בשידור. אני מת, יצחק אומר שמעו אותו בשידור. זה צעקה של נסים. אתה עדיין בנום, לא? הנה, פה נגמר יאנג. יואו, אני מת. קיבל גול. 5-5? 5-5! מה הולך שם? רק שלא יהיה איזה 5-5 מסר כזה. שחקת הפעלות היום? לא. לא שחקתי היום בכלל. שחקתי היום... איך קוראים לזה? איך קוראים לזה צ'אט? פורטנייט. שחקתי פורטנייט עם אוהד אחי, איזה מצחיק. שמעו, הוא מוכר משחקים. ספר תורה מוכר משחקים. די, אנבוקסינג, די. יאללה, בבקשה שיגמר, בבקשה. רוצה לשמוע את הצעקה של נסים. 1118 צופים. יאללה, נו, בלי להתעדכן. 1118 צופים, צ'אט, 1060 לייקים. כפר עליכם, שימו לייק. יש פה עוד צופים שלא שמו לייק. שימו לייק, חבר'ה, נסים, מוביל 5-4 דקה 90. עוד לא נגמר שם המשחק. תכף בלי יעדכן. יאללה, בבקשה, שייתן עדכון לנו שנגמר המשחק. כנראה שם זה. כנראה שם פאוז ארוך. אני רואה את הרום מאחורה. זהו, let's go! אם מלא, נסים ניצח. הוא צריך 1-2 והוא יהיה במשחק נגד טקס, אחי. איפה נסים? אני חייב לדבר איתו, אחי. חייב לדבר איתו, הוא מניע את החיים, להגיד לו פשוט הוא מניע את החיים. אני לא יודע אבל אם ישדרו את זה, כי ישדרו כבר את טקס, יאללה. Yesterday was a sensational day for you. You obviously got your automatic qualification here. How do you raise your game so much at the start? I mean, like perfect yesterday, and also perfect so far today. You know what it is? This year is the best I've been since FIFA 20. FIFA 21 I didn't really play. FIFA 22, I was like
top 5. FIFA 23, I was like top 5. FC 24, I'm really good at this game, so I just need to keep playing well, keep playing well, keep playing well. And yeah, just play every day, man. Just be a sweat, be a geek, and hopefully I can win. Well, congratulations, you're halfway there. I noticed you didn't have headphones on, by the way, so you could hear the two men we're going to throw back to, and that's Brandon and Ryan. So let's head over there now. Thank you very much, FG. Tex feeling and looking confident. Saying it's the best gameplay he's been playing for quite a long time. We'll talk more on that in a second, Ryan, because we've got extra time to jump into. 5-5. Antonini Gabriel scoring a last-minute equaliser with Jude Bellingham up against Young, someone who was involved in quite a few EA Sports tournaments, involved in the EA Sports Cup last year. Representing Atlanta United, playing alongside Paolo Neto. Had quite a successful run of tournaments in South America. I'm surprised he's been able to remain in the conversation on FC Pro. 5-5, Ryan. This game's going to have more than 10 goals. We're already seeing it over here. Yeah, we already דיברתי עם נייסט. the draft options or the squad דיברתי עם נייסט, נתתי לו כמה טיפים ממה שראיתי במשחק של טקס. רגע. שנייה. Massive goal. Antonini Gabriel of Echo Esports. What a debut he's having on LAN. And it's just that a little pace boost that Mbappe. יאללה, זהו. Every single draft you're going to see. מה הולך שם? מי הפקיע? נתתי לו שם את העצות שם, מה שראיתי במשחק הקודם, להניע כדור, אמרתי לו. לא, אמרתי לו, נתתי לו גם טיפ על הקרנות שלו, הכל. יאללה, נייסט במשחק עליה מול טקס, אחי. יאללה, הלוואי שיעלה, יהיה לנו פה חודשיים של שידורים, חבר'ה, אתם לא מבינים איזה חשוב, זה לא רק לי. זה גם לכם, גם לדוקטור וגם לכם. זה יהיה חודשיים של שידורים שאני אשדר אותו כמעט כל שבוע, בעזרת השם. רודמן, אשכרה. משחקים בטורניר עם רודמן, מה אני רואה? איזה טירוף. איזה מטורף הנייסט הזה. פיילאו? חודשיים של צ'אט ירוק, וואלה, תוך חודשיים אנחנו מגיעים לצ'אט ירוק. אולי אם נשים עולה טקסט. לא עולה, מה? טקסט לא עולה, מה זאת אומרת? יואו, 6-6, אחי, איזה משחק. מתי המשחק? עוד כמה דקות. מה עם בלי? וואלה, הוא המאמן שלו כרגע. איזה חולצה יפה? יואו, של מי זה? איפה יאנג משחק צ'אט? כדורסל נשים. זה טקסט, אז טקסט לא עולה לטורניר, יהיה לטקסט אחי, עוד משחק עליה. ניי. אין היום צ'אט ירוק, צ'אט? לא יהיה היום צ'אט ירוק. יצחק! תגיד להם שאנחנו רוצים צ'אט ירוק. אתה נפל מקום משחק בליגה? נראה לי שכן. נראה לי שבי ובי משדרים ואני גם משדר, אבל לא... יש חלק שקורס להם, אבל זה מיוטיוב, חבר'ה, זה לא ממני. אם קורס לכם, פשוט תעשו חבר מועדון, ואז זה לא קורס יותר. סתם. מי שקורס לו, אז תעשו רענן פשוט. כי זה מיוטיוב, לא ממני, אצלי עובד מעולה. אני אצלי מפסיד את טקסט, הוא אף לא. הוא צריך לנצח אחד מתוך 2 משחקים. זה מה שהוא צריך לעשות. איבדתי חבר מועדון, let's go. זה משחק הכל או כלום, או שנסים יכול להפסיד? יכול להפסיד, אחי. המשחק עוד כמה דקות. הופה, לא, יצחק, אמרתי לך להניע אותם, לא לדחוף אתה, אם עלה יצחק המשוגע. לא יהיה צ'אט ירוק, למה יש פה 1200 צופים. צ'אט ירוק לא יהיה פה, 1200 צופים צריך להיות משהו פסיכי שיהיה פה צ'אט ירוק. יצחק עם עוד 5 חברי מועדון, יצחק אתה משוגע, אח שלי יקר. שלומי קיבל וצ'יזי קינג.
רפאל, מעיין, אמרוק. אמרוק, יפה. יפה מאוד. מה איתך לייב, אחי היקר? תודה רבה יצחק על עוד 5, יא משוגע. יצחק תן לי. כאילו יצחק חלק אותם באיזה. הופה! תראו מי הצטרף! תראו מי הצטרף, אני מת. הגאון. The Goat פרינס. פרינס, תודה רבה אחי היקר, תודה רבה יצחק, אוהב אתכם. אני מת. פרינס, אתה חסר לנו? פרינס, למה לא חזרת לפורטנייט, יא מטורף? איך לא חזרת, אחי? מה אני רואה? מה אני רואה, פרינס, אתה מטורף? וואט? מה אני רואה? Morgan brought on off the bench as well. 20 חברי מועדון מפרינס, אני בהלם. מה אני רואה? ועוד 10 מיצחק. אימא'לה, איזה משוגעים אתם באלוהים. אימא'לה, אתם מטורפים אתם. יצחק ופרינס, תודה רבה לחברי מועדון, אתם משוגעים. אימא'לה, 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 אימא'לה. מה ראינו? הפך לו. לא מעניין אחי, אימא'לה, אתם מטורפים. תודה רבה ל30 חברי מועדון. איזה משוגעים אתם באלוהים. איזה 10 יותר? 21, 31, 36 חברי מועדון. אתם מטורפים. תודה רבה, אוהב אתכם. משוגעים אתם. קיבלתי, וואלה, מלא קיבלו אחי. מלא קיבלו. למה לא אני? יאללה משוגעים. וואלה איזה גברים. גברים של החיים אחי. בהלם. נשבע לי בהלם. תודה רבה, אוהב אתכם מוגזם. וואלה לא יודע איך להודות לכם. יצחק אתה משוגע אחי. יומיים מטורפים אתה משוגע. שאתה חושב עליי עם 1200. אני בהלם שעשיתם את זה באלוהים, אני בהלם, אתם מטורפים. אתה מכיר? בוא'נה, מלא קיבלו. עוד מעט צ'אט ירוק. קראנו לו צ'אט ירוק. היוטיובר האהוב, איזה מלך אתה פרינס באמא שלי. פרינס, למה לא חזרת ליוטיוב בעונה החדשה, בעונה הישנה, באוג'י? איזה משחק כיפי באלוהים. היום שיחקתי עם מועד, תקשיב, אם אתה משחק עם מועד פרינס, אתה בוכה מצחוק. יאללה בוא, מה? לקרוב יא מדומדם. פרינס, אם אתה משחק עם מועד, בפורטנייט נראה לי אתה שובר אחי משהו. הבן אדם, תקשיב, אני במלחמה עם 4 אנשים, אני מסתכל לפועד, חפש לוט. כל זה ותמיר לוי לא חבר מועדון, יפה. איי איי איי. וואלה, צריך להחליף חברים ולהחליף מקצוע. זהו, אני עובר לפורטנייט. קיו. דו פרינס חלום. אוהד חולה על הלוט. חולה על הלוט, חולה על הלוט. פרינס חלום שנשחק אני אתה ואוהד. תקשיב, אתה רואה את אוהד שחק אימא לאיזה דמות. אני נלחם ממישהו, תקשיב, אני נלחם ממישהו. הזון זז. אני אומר לך, הזון זז, כבר הגענו לזון האחרון, הראשון שזז. אני נלחם ממישהו, אני רואה את אוהד אוסף את ה... איך זה? רגע, וואי, אני מת, דקה 120. זה גול, נכון? וואו, איזה טאקל. איזה טאקל, אני מת. אימא'לה, מה אני רואה? אני לא מאמין לך בחיים. לא מאמין לך בחיים. לא מאמין לך בחיים. נסים ניצח, הוא נגד טקס, משחק עליה. קיצור, פרינס. לא, רגע, לא, אני מספר על מה אני רואה? פרינס עם 30 חברי מועדון. מה אני רואה, צ'אט? אימא'לה, מה אני רואה? פרינס, אתה חולה נפש, אחי, תודה רבה.
תמיר קיבל? It's going to be Antonini again. Can he get his first? תמיר מספים אחד, הבן אלף הזה. It's going to be Morgan. It's going down the middle again. איזה חולה התמיר הזה, יואו, איזה חולים, אנשים פה חולים. פרנס, אוהב אותך אחי, תודה רבה. תודה רבה אח שלי היקר, מעריך את זה מאוד. יצחק עם עוד 10 חברי מועדון, יצחק די, תעצור, כפר עליך, יחסמו לך את האשראי המשוגע. יצחק אחי, תודה רבה אחי היקר, אם מלא, מה הולך? די, תמיר, די, יכול... תודה רבה לכם חבר'ה, אם מלא אתם משוגעים. הוא עודף לו, לא עודף לו. 4-3, מה אני רואה? מה ראיתי? אנחנו עם 100 חברי מועדון, איזה משוגעים אתם באלוהים. הלאה, אוהב אתכם מוגזם. יואו, הפקיע. מה הולך בצ'אט? עדיין צ'אט לא ירוק. סתם. איזה שוגעים אתם. תודה רבה אחים שלי יקרים. אתם יודעים שזה יכול להיות תכנס? אם הוא... רגע. באתי לדבר. יואו, אני מת. זהו שקיבל גול דקה 90. דקה 120, סליחה. תשמעו איזה משחק היה פה. משחק כזה. מתי אני אקבל? קרוב אחי, בקרוב. וואלה, בקרוב אחי. איזה אנשים שמקבלים פעמיים אחי, זה מטורף זה. רגע, שנייה צ'אט, שנייה. And that is a huge moment for the young man. Antonini gets the win there on penalties. A massive. It was only round 1. I've still got 5 more rounds. Right, well, let's try and give you the lowdown of what on earth happened in Group A in round 1. We can tell you the basics. Tex won 4-0. He didn't concede. Levy won his game, as we saw as well. 4 goals to 2. Klinger finds himself down in the lower side of the bracket. כן, עוד פעם נגד המניק. תראו מי הגיע. תראו מי הגיע. האיש והאגדה. רויס, מי זה רויס? אחלה הוא הדאטל שבעולם. חזיר לוט. בוא'נה, הם קוראים לך חזיר לוט. למה? אח שלי, למה? לא עד ליבוד, איפה ניסים? תראה לי לבד החדשים. אין, לא רואים. למה? אי אפשר לחזר אחורה? לא. הם לא שדרו אותו. פרנס ויצחק התחלפנו, דחפו, כל אחד 10, 20, 10. איזה מטורפים, תראה מה הולך פה, יצחק דחף איזה 70 חברי מועדון, פרנס איזה 40. מה? 100 בפעם אחת וזהו. איך 100? חברי מועדון, מתנה. מה, הוא עשיר? הופה, אני מת. אורי דוחף 5 חברי מועדון. רכבת, תראה את הרכבת, אם מעלה, אתם מטורפים. אולי עוד יקבל. פרש הדמות. רפאי זנגורי. אני מת. מתי המשחק? הנה, איפה נייסת? 5-4. ג'וליאן. let's go. איך שמו לו? דגל לבן שמו לו. הוריד. חכה רגע, אני מגיע שוב. Klinger was 2 goals to Levy Deverd 4 goals. So those 2 big names themselves safely into a match where if they win they have qualified. אח שלי. אחי, מה קורה? מה נשמע? Right now though, head over to analysis corner with לא, זה סתם באג. זה באג, זה סתם באג. מה הולך פה? ברוך, תודה רבה על 70 אחי, אתה משוגע. פרינס, תודה רבה על עוד 10. פרינס, די, כפרה עליך, תעצור, אתה מטורף אחי. אל תעצור פרינס. תעצור פרינס. אל תעצור פרינס, אתה חוסך פה מתנה לברית. איזה ברית? חותכים לך אותו? איזה משוגעים אתם, צ'אט, מה הולך פה? מה הולך בצ'אט? איזה מטורפים אתם, תודה רבה ברוך, פרינס. כולם רושמים 1-1-1, רוצים לקבל את זה, במקום שכל אחד ידחוף 5. כל אחד דוחף 1 מספיק. וואי, כל אחד דוחף 1, כמה צופים אנחנו צ'אט? כל אחד דוחף 1. יהיה טוב.
כל אחד סאב. יהיה בסדר. קיבלתי נודר. רן תרם 10 שקל בפייפל, לשם מגיע שוב. רגע, שנייה, אני אראה את התרומה של רן, שנייה. למה אתה הולך מעלה 600 פעם? איך אני אומר? הנה רן, תודה רבה על ה-10, אח שלי היקר, אוהב אותך. הגיע שוב. מה זה, מרים את הסין? לא. טקס. נראה לך שהראו את נסים. טקס נגד נסים, יראו את זה עכשיו? וואי, כן. אבל הוא ישראלי. אז מה? או שיגידו שהוא מקסיקני. יכול להיות. אם עליה אתם מטורפים, פרינס, תודה רבה, אח שלי, ברוך, תודה רבה, יצחק, תודה רבה, אורית, תודה רבה. אמא, תודה רבה. ראיתי בהתחלה, היה 150 דליה. כמו שיהיה בביץ. תרמה אדום, בום. ראיתי. מה אתה אומר, טקס נגד נסים? מה יהיה? נסים הפסיד לו אתמול. הפעם הוא ינצח. הוא ניצח לו כבר כמה פעמים, נכון? אני יודע, נסים טוב עליו. נסים באמת טוב עליו. נסים טוב עליו? אהלן, אוהד, הימור על רן מדריד. נתחיל 2-0. נגד מי בכלל? אין לך מושג. ולנסיה. מה פתאום? מה ברנבר? שווה. בואנה, אתה גאון. אם כן, אתה גאון. על זה, עוד 20 חברי מועדון. של מי? וואלה, אתה יודע, אם נעשה 20 חברי מועדון, אני לא יודע איך עושים. נראה לך. תראה מה זה עושה לי. אתה עושה 1 או 10? 20. 20? 45. נו. And the block is perfect, but without the switch probably that would have been 2-1. And the attack didn't end there because הצטרף לפני יום אחד, עשית כבר. נו, קיבל לו, כאילו קיבלתי. אתה רוצה לתת זה? אוי, זה 1 על 1 נגד מורמון, זה על מה מטומטם. מה הוא עושה לי? הנה, אם נגיד עכשיו נוציא לשלוח מתנות, איך עושים? שאני בלייבים של סומי. איך אני עושה? נראה לי רק דרך המחשב, אחי. תודה רבה על ה-6 פרו עזיז, אחי. אם אוהד אומר שלום, אני מניע 10. למי? ליצחק. היי יצחק. היוש. איך קבלים חבר מועדון עם מישהו תורם? קיבלת אח שלי. במקרה, כאילו זה ממש רנדומלי. תראה מה הולך בזה. הם מנתחים שם כאילו הם פיני. הם מנתחים לי, ספורט באיכות גבוהה. זה בורס. מה בורס? יצא עלינו אבל, שתדע לכם. מה יצא היום? יצא עלינו. מה זה יצא היום? אני דורם עכשיו 1,500, 1,500 כל הצ'אט ירוק אחי, רק אומר. ימי לבוא. אוהד עלה 1v1 נגד מונדואל. הגיע שוב. לא זה אני, זה ריפ. בואי תגיע עוד פעם עוד. הנה יצחק. הנה יצחק המשוגע אחי. עוד 5, עוד 5, עוד 5, עוד 5. מי? לא, זה עוד 5 עדר אל קיים. אנשים משוגעים. משוגעים. השתגעתם. אתם מטורפים, יצחק ועדר. אתם משוגעים. יצחק אתה מטורף. עצור. איך אמא שלי צריכה לתת חברי מועדון ואתה לא? ראית, הנה ראית. איך? מה הולך בצ'אט? מה הולך פה? מה הולך בצ'אט? אפשר לקפל הכל. יונתן 17 עוד מתי יושבים לשווארמה? לא, אני בדיאטה. מה דיאטה? אכלתי. מה הולך בצ'אט? אימא'לה. עדה, תודה רבה על 5 חברי מועדון, אמא תודה רבה על 20 חברי מועדון. תראה, זה לא מגיע לי למעלה כבר, תראה, כולם מספיעים אחד, איזה מטורפים, אנשים מטורפים. אימא'לה, מה הולך בצ'אט? יאללה, חם, אוהד, חם לי, קח את החולצה הזאת ממני, שים שמה. תביא את החולצה של שוודיה. לא עכשיו שוודיה. בורס, מה? יואו, אני מעולף. נסים עולה עוד כמה דקות. הנה הצ'אט של נסים, רגע, שנייה צ'אט. הנה ניסת נגד טקס על העלייה, אחי, אימא'לה. ואם הוא מפסיד אז הוא נגד או ג'וליאן או ג'ארו, זה נכון? שהוא ניצח אותו מקודם. כן. מטורף, מי שלוקח מקום ראשון פה, מה קורה?
בוא'נה, תחשוב שאם נגיד הוא מפסיד, הוא יכול להיות אותו משחק כאילו זה. אם נגיד טקסט מפסיד. זהו שככה זה נגמר? זהו, נגמר. זה נגמר? זהו, נגמר? כן. הולך בצ'אט. מה זה? דוד, תודה רבה, אחי. תודה רבה לחבר מועדון, אח שלי היקר. אילון, תודה רבה, אחי, על 10 חברי מועדון. מה הולך בצ'אט? מה הולך בצ'אט? בואי, התחרפנתם באלוהים. אתם חורפנים. תודה רבה לכם, צ'אט. תודה רבה, אתם משוגעים. אתה יודע מה זה אומר? שהוא עשה חבר מועדון. עכשיו הוא דוחף 10. לא. תודה רבה, אחים יקרים. מעריך את זה בטירוף, זה לא מובן מאליו בכלל. בכלל. תחזור שוב? לא, תשאר פה. למה כולם כותבים אחד? כי הם רוצים לקבל חבר מועדון. לא שזה עוזר. הם חושבים שזה עוזר. לא שזה עוזר, אבל סבבה. צ'אט ירוק. וואלה, חלום שלי צ'אט ירוק. כמה צופים אנחנו צ'אט? 1250. שימו לייק, כפרה עליכם, אוהב אתכם. שבוע טוב לכולם. You're not playing because you're here on merit. How's it been? You watched much of the Swiss yesterday? I've been watching. I've picked up a few things. מה נראה? רגע, שנייה. שנייה, מה הולך בו? Learn a few things from the pros and hopefully I can רגע. into my own game too. And let's talk about footwiz as well. Great organisation. רגע, נתקע לי, שנייה. A man who's הוא סתם מקפיץ, באלוהים, לא עושה כלום. FC player actually. Has he been giving תודה רבה לכל החברים מועדון, אתם מטורפים. היה גם תרומה של 10 שקלים בפייפל. He's a good coach. I love him. He's a חוף great אותה guy. עכשיו עוד פעם. and obviously of course ההשוואה זה מטורף, זה לא עוצר. די עם השיא הזה. זה לא עוצר, אחי, זה לא עוצר. הבן של ארז גבאי קיבל. I think Tex was the favorite the whole time. Everyone was going to win, but it was a good performance. It was like what 3-4-0. 5-10 דוד. אמרתי לך, אחי. הוא מטורף, אחי, אמרתי לך, הוא מטורף, ידעתי שהוא מטורף. אנונימוס תרם 10 שקל ורשם ארז זה אח מולך, וואלה, יצאנו מהרצועה אחרי שבועיים בפנים מאפטר. אח שלי היקר, שמור על עצמך. הגיבור, אח שלי הגיבור. אח שלי הגיבור, שמור על עצמך עכשיו. אוהב אותך, אחי, תודה רבה על 10, לא מובן מאליו בכלל, אחי. מקווה ששמת איזה כמה איקסים על הנשק. שמור על עצמך, אחי, דוד תורם 10 חברי מועדון, אחי. כן? כן, הנה המשחק שעשים חבר'ה. הוא רק גול אחד? זה לוי דה וירד? לוי דה וירד. דוד, תודה רבה, אח שלי. שיער, אני הולך פה, אילון, תודה רבה. אמא, תודה רבה. יצחק, ברוך, טברינס. איפה פספסתי פה? פרין צלח. אדר. וואלה, אוהב אתכם מוגזם. נראה לי שעוד 10. לא, מה פתאום. מה אתה אומר לי? לא. תרגוע, כן. איזה צעקה, איך קוראים לו דחף? מי נסים? שבו אותה בשידור. חבר'ה, תודה רבה, אוהב אתכם. אמא, עליה, מה הולך בצ'אט המטורף הזה? Okay, I'll think about it. די לעשות את זה. עוד, דחוף גם מסר יא בונקר. לא עובד, ארז רע, באמא שלי. לא עובד לו, לא רק עובד. מהמחשב. לא עובד לו, אחי, לא עובד לו. אין לי מחשב, אולי אין לי קנה לי מחשב. מה? לא? אני אקנה לך מחשב? למה? אתה הכי עשיר פה מכולם. מה, נפתח פה דברים? כן? אתם יודעים שגם אני במילואים? מי אתה? אין סיכוי. שווה. אני מקבל דרגה. באמת? מה אני שומע? איזה דרגה? בכתף. איזה? מה, כזה? סיפורמן. בחיים לא. מה אני שומע? די, נו. קורס? כן, לא, יש בעיות ביוטיוב, זה לא ממני, אחי. סבב 5 למי שיש בעיה, אחי. תעשו F5. F5 או רענן. או רענן, או F5. או אופסייד. מה זה? 400 XP שם. יש תופה. עכשיו קיבלתי 400 XP. let's go. חזר לי? איך אני מחבר את האינסטגרם? 15 דקות צריך. 15 דקות? זה יש פה מלא צופים, באמא. ים. איך אני מחבר את זה? הרבה זמן לא היה 300,000 צופים. איך אני מחבר את וואלה, אין לי מושג את האמת, אחי. איפה נסים? חכים שיעלו, אני מקווה שישדרו אותו נגד טקס, אחי, משחק עליה. מה הסיכוי שלא ישדרו משחק עליה? אתה יכול להסביר לי? יש כמה משחקי עליה, לא? כמה? 2? לא, 4? כן. 4? אבל אני לא יודע אם זה ברצף. פלי הודח, כן. לא, צריך דרך המשתמש בפלייסטיישן, לא יודע, זה מסובך. משחק עליה טורניר בלונדון,
טורניר של חודשיים רצוף, פעם בשבוע טיסה, משהו פסיכי אחי, $500,000 פרסים, משהו מפגר. מה זה? זה גומר אותי. כאילו זה קבב סוג ב'. אתה יודע שתאמר הספים אחד, שכולם כאילו חבר מועדון, הספים אחד. הוא לא מוכן לתת חבר מועדון, תאמר. מה הוא שולח לי? מי, תאמר? תאמר, אם אתה לא עוזר, אני מתחיל לפרסם פה דברים. אתה לא דוחף חבר מועדון, אני מתחיל לדבר. לא? עזוב אותו. למה? עזוב אותו. אח שלי תאמר. אח שלך? אח שלי תאמר. אחלה נועם קינג. יש לך שדרד עושה שיתוף פעולה עם שרדר. מה אני שומע? שלווי. שיבוא. וואלה. אחלה אביחי. אביחי אוהב אותך אחי, תודה רבה על 10 שקלים. סימון גרל, איפה עוד דקה חוזרים אחי, עוד דקה חוזרים. נשים משחק עליה נגד פרוטקס. יש מחר ישראל קוסובו. מה פתאום? כן. מה פתאום? באמא. שבוע טוב אורל, אח שלי היקר, בואנה 10 חודשים. אוהב אותך אחי. צ'אט שימו לייק. בואנה, מחר ישראל קוסובו. בוא נעשה לא נכון. בוא נעשה שידור מאיזה. לא מטפל, מה אתה... כמו פיני? לא. מה יש? מה יש עוד? מה השם משפחה שלא ידעת? נסה רגע כהן. אוהד כהן. בוא'נה, איפה עושה טרולינס? כמו תרם בעצם. נסים נצח 11-10. 11-10, תראה הוא נתן של כדורעף מים. תקשיב טוב, אם נשים נצח 11-10 בלגי אחד זה לא יכול להיות. מה פתאום, איזה אחד? עזוב, אני יכול להבטיח לו בית, עכשיו לא יקרה. אני לפי דעתי נסים נצח 3-1. ברוך אמר, תורם 200 שקל אם נשים עולה. רק אם אתה רואה את זה, ראיתי. 200 שקל אם הוא עולה, יאללה נסים, יאללה נסים, יאללה. אני מת. אתה יודע, אם נשים עולה, יש צבע אדום בעילבון, ישר. יש פה 40 חברי מועדון, מיצחק ו200 מברוך. יואו! אני מזיין אותו אם הוא לא עולה. אני רב איתו, דפוק. אני רב איתו אם הוא לא עולה. לא, עולה. לא קשור לזה, הוא עולה ב-50. מוסיף לו 50. איפה כל אחד זורק 50, אחי? 20 ממני ו20 ציירים נעלם. ציירים דחף 60 חברי מועדון נעלם. מה פתאום? פה. אם נשים לציירים דורם 1,500. 1,500 אמין, תודה לך. אמין מאוד. 1,500 חברי מועדון, לא 1,500 שקל. שם הכי גברים, תודה, מתאוהב אותך אח שלי. מה אוהד עושה במילואים? אני בתוך לבנון שמים אותי. אני מתצפת עליהם. לא, ברוך, אתה אמין אחי, אבל יש פה כאלה, כל אחד דוחף 1,500. לא, ברוך אמין, מה ברוך, אתה יודע איזה טרור עשה אתמול? ברוך עושה טרור. עכשיו הוא תרם 70. שבאת. דוד, תודה רבה על 6, אחי, עם אוהד. תראי מה אני ליצן. אוהד. מה אני ליצן. ביי אח שלי, אוהד, רגע, תן כיף. ביי כפרה, דבר איתי, אחי היקר. יא בן זונה. יא בן זונה, יא בן... Through some of those all-important drafts, we are of course heading over to Boris Legend and Richard Buckley. Thank you very much, Frankie. Yes, as always, before every game, we're going to break down what is being used and how that 8 million coin budget has been spent on the draft. מה עשה? לא שמעתם? Coming up, it's got to be said. נתן קטנה. It's got a couple of very interesting takes in his team. עוד יא בן 1,000, עוד. עוד יא בן 1,000. אם אוהד הולך וחוזר, אני דוחף לך. עוד אח שלי. אחי. מה המצב כפרה? עכשיו באתי. מה איתך אחי? הייתי בתמי 4, תיקנתי אותו, אחי, וחיברתי. למה לא הבאת לי גם? ביקשת? תקי, הוא יתרום, ואז עוד מעט שרשום אתה הולך, ותלך עוד פעם. אני מת. חולה עוד? מה זה חולה? הוא נתן קטנה, אחי, חשבתי שהוא חוזר, נתן לי פצצה. כמו של איזה?
But yeah, also we see a trailblazer Bellingham. He has also changed playstyle to technical plus. דוד אחי, תודה רבה ל10 חברי מועדון, דוד. איזה מילת ברזל, יא גבר על, תודה רבה אחי. איזה מטורפים אתם. איזה משוגעים. וואלה, אוהב אתכם מוגזם, תודה רבה, תודה רבה. עמד במילה שלו, ראית? דחף אותם. דחף אותם, דוד, אח שלי, אוהב אותך. היום זה יום הרווקים הסיני. מישהו קרא משהו? קראתי חברי מועדון. תראה את הצ'אט! תראה את הצ'אט! קניתי רחפן ב-30 שקל. מה אתה רוצה לעשות איתו? חבר לו C4, שולח אותו ללבנון, אני שולח אותו. תהיה גבר. ספר תורה תהיה גבר. חבר לו C4 מלמטה, שולח אותו דוך. יואו, איזה חזק זה. חבר לו פומפות של הפורטנייט. איזה חזק זה. יואו, איזה מאלף. חבר מועדון, let's go. דוד, אוהב אותך אחי, תודה רבה על 10 חברי מועדון. וואלה, אוהב אותך מוגזם. 11 בעצם, לא. לא יודע מה הולך בצ'אט, אבל היום התחרפנתם. מתי נסים שרק? נראה לי עוד כמה דקות. הנה רואים עכשיו את ה11... אבל לא מדברים על נסים, תראה איזה בני זונות. לא מדברים עליו אחי בכלל. מניאקים. רואים 300,000 צופים, לא מדברים עליו בכלל. יש 80,000 צופים. יש עוד ביוטיוב, יש עוד בזה. איפה זה? איפה? זה משהו לרחוב, נתנו את אמא שלו. יואו. הופה! עידן, תודה רבה על השבע, אחי. ארז, יא מלך, אני מאלוהים, וואלה קשה, אבל עם עליי לפחות. אחי, אוהב אותך, כפרה עליך, שמור על עצמך. קשה, אח שלנו. קשה, אבל בסוף יהיה טוב, אחי, אוהב אותך. תודה רבה על השבע. שמור על עצמך. עד תודה רבה לחבר מועדון. פה פויול קיבל. יצחק, תודה רבה על 10. אתה צודק. למה לא? למה לא? תרומה רצית, אתה יודע כמה נגמר בין נייסט וטק. 3-1 נייסט. 3-2 נייסט. יואו. יא בני זונות. מה, הם משדרים את זה? לא, מדברים על משחקים. לא, זה המשחק הבא. מה, הם לא שדרו נסים אתה תגיד לי? אז איך נדע? קבל יד, כן. יאללה. לא, באמא שלך הם לא משדרים את נסים? מה יקרוס להם השידור? אתה חייב להוריד את השיא הזה, תחתל אותו. It's a big game. Obviously, we know what's at stake. You've already mentioned it, but Levy is מה קרה? עצבנת? tהיה תהיה רגוע, אבאלה. תהיה מי לבוא. He's still very young. I think it goes, I want to say under the radar. רגע, זה לא Forget how קפץ. young he is because he's been around since שתרומות האלו קפצו, הם עוד יודעים. And of course, Anthony כל הלילה עדיין לא קיבלתי. וואלה אחי. אם לא קיבלת, אתה צריך לעשות 10 ואז אתה תדבר. Levy, I believe he's ready. We saw earlier on FG speaking to him behind the scenes. Brimming with confidence. He's calm and composed. That's something that a lot איזה of גברים players אבל, do lack. I would say a lot of צ'ק people של you must גברים, get אחי. under the occasion, under the lights. You're on the main stage. אימא'לה. An all-important game. And you crumble because of דוד pressure. דוד נגד אנטוניו. אנטוני. Or the final. לא רודיגר? He always seems אנטוניני. אנטוניני גבריאלה. קיבלתי פעמיים בוכה. למה משדרים המשחק המשעמם הזה? למה? כי הם שידרו עכשיו את טקס, ולא ישדרו לך עכשיו ישראלי, נכון? אם טקס עכשיו היה נגד לא יודע מי. יואו, תדעו טוב. למה הוא בא? Would you sacrifice maybe more of a winger for that? To have three? אני מת לדעת עדכון על בלי. I think for Levy he plays the 4-3-2-1 primarily, so having רגע, יש 4 משחקים? או 2? לא, בווינר 2, לא? לא, 4. לא. בווינר 2, בלוזר 2, בלוזר 2. עכשיו יש 2 בווינר 2 בלוזר? כרגע? אתה בטוח? אז חייבים להראות גולים. חייבים להראות גולים בין נייסות לזה. אין מצב שלא. לוי דווירד. מתי נסים? הם יראו גולים תוך כדי. וואלה, איך קוראים לו אומר שזה?
Still in possession here with Levy, pushing towards the byline with Pateas, going to try and step over a ball roll. אתה שומע מה יצחק אומר? רגע צ'אט. Maybe a rash tackle is going to be Jude, and it's going to be saved out for a corner. לא נכון. Levy utilizing a lot of controlled sprint in tight areas with Dylan with a technical plus play style. Very, very effective. And again with Neymar towards the byline, it's a great challenge there from Antonini with Van Dijk to stop it. נבון, למה נבון לא ירוק? נבון, רק שלי, שומע? סטוקס אמר בשידור שלו שהם משדרים את טקסט נגד איזה אחרי זה. כן? כן. היינו עושים משחק ואז כי זה אמן איתם, אתה מבין? וואו. כן, חייב לשדר אחי דבר כזה, מה? כל שתי משחקים, מה? לא ישדרו? למה לא ב8 בערב? שעה אחורה בלונדון, לא? הם כנראה משדרים את הזה. רגע, שנייה, בוא נבדוק. What 16 names will be joining them by the end of play tomorrow? וואו, לא טוב. How good of a feeling will it be though, Ryan, to get it done? First two people in the sheet, in the hand, you can come back to London in 2 weeks to be part of a huge FC Pro Open tour. Absolutely, and to do it in the winners bracket, of course, just alleviates a lot of that pressure off your shoulders. You don't leave it to the last game, you get it done early. נו בן, תודה רבה. אוי, איזה כדור. איזה כדור, ביי. וואו, אתה רעב? למה? כל צ'אט ירוק, אה? כן. צ'אט של דברים, אחי. אבל מה שמעתי, אתה משחק הפוך בפורטנייט? יורה על ארז שהוא איתך. בול. אתה משחק הפוך? אתה יודע מה, המשחק הבא שאנחנו משחקים, אני אעסוק אך ורק בלמרר אותך. למה, אחי? למה? השחרת אותי עכשיו, אז תראה מה יהיה. אני שואל שאלה רצינית. אתה תראה מה יהיה לך עכשיו. מה הבעיה לענות שאלה רצינית? אתה תגיד לי, בוא, יש מלחמה, אני אגיד לך לא, יש פה אמו בוקס. זה מה יהיה מהיום. אבל זה מה שהיה עד היום. קליף! קליף, למה אתה לא ירוק? איפה זילברמן? סתם. מה הם נסים? נראה לי שהוא משחק הבא. אני חושב שהוא... לפי מה שיצחק אמר, הוא משחק הבא. שהם משחקים כאילו... הם מראים את שתי השידורים, אבל בוא נראה. איזה כיף זה לקבל מועדון מפרינס, אה? מה האיש והאגדה? איך פרינס לא חזר לפורטנייט, תגיד לי? לא יודע, עונה טובה גם, עונה סבבה, כיפית. אפילו אנחנו חזרנו לשחק. איזה משחק כיפי, אבל אה? כן, עונה כיפית. איך לא חזרת לשדר פרינס באמא שלי? איך אתה לא לדויים עם סומין, איך? סומינוביץ'? קצת קללות. אני רואה את סומין, הוא עולה עם ילדים בני 4, אחי. אחרי עצבים, במקום שיעלה עם פרינס, אחי. הוא עולה לטורנירים עם ילדים. אחרי זה הוא מתפלל, למה הוא לא מנצח. אחלה פרינס. זה שפרינס הוא השחקן עם הכי הרבה זכיות בארץ. אתה יודע? פרינס הוא השחקן עם הכי הרבה זכיות בארץ בפורטנייט. למה אתה לא ירוק? אני ירוק אח שלי. פרנזי? לא. פרינס, לא? למה? בכמה פרנזי זכה? רגע, שנייה צ'אט. הלו. Perfectly well. Hakimi down the byline fakes the player lock into Mbappe. It's great defending. I thought he was going to get baited by the player lock. He held his ground with Marquinhos. Didn't move or commit too much whilst jockeying and defending and moved back. זה משחק חרא, כאילו משחקים עורך דין נגד רואה חשבון. על רבאק. מה הם מראים לי? We'll try and talk about this as much as we can, Ryan, as the next 2 days in the season new to this year. תניח לי בפורטנייט, תניח לי. מי רשם לך? מי רשם לך? פרנזי, אני יודע, פרנזי יותר מפרנזי, כמה פרנזי זכה? מה זה, גול? לא. גול טקסט. איך טקסט? נייסת. זה גול של נסים, 1-0 נסים. נכון, נסים עם שינולה. 1-0 נסים? כן, כן, כן. מה המשחק עבד עלינו? וואי, לא מראים, אחי. 1-0 נסים, צ'אט. למה שדרים נסים? למה?
As you said, playing against somebody like Nisa, he's כי הם גזענים, למה? כן, סימבול. זה גול טוב. פרין זכה בגמר, $25,000, אבל פרין זכה יותר, לא? פרינס, כמה זכית? במצטבר. היה טורניר אחד שהוא זכה, משהו 20 משהו אלף, גם 20 או 30. כיף לקבל מכה $30,000. כל חודש יש ככה מהיוטיוב. מי? מה, אני זיגי? מכות בחנות? למה? מה, אני זיגי מכות בחנות? מה אם אני מתחיל שידורים? מכות בחנות של הפיפא. לא. חבר'ה, אין... איך סקניק אומר? בתקופה האחרונה אין פרסומות ביוטיוב. כן, הוא צודק, באמא, אתה יודע, זה מצב רע. אימא'לה. אני מעלה סרטון, אני חייב ליוטיוב כסף, אתה יודע. לא נכון. איך? פרנדי זכה, אבל בגלל חנבסט. איזה עצוב זה, אה? בחנות של הפיפא, אתה וסיימון לבייב. אחלה סיימון. סתם, ראית מה בן זונה עד עכשיו? לא ראית? כן, לא, אמרו לו שאסור צלם, לקח את הדברים והלך. שמע, זה דפוק. איך הוא עדיין מחוץ לכלא? למה הוא לא בפנים, אחי? זה ניסוי חברתי. מלא, תראו מי הגיע. גול, תפות לך על הראש. לא, יו, חשבתי 2 נסים, מלא, נפל לי הלב. מראים לי יאנג נגד קלינגר. גם זה עורך דין נגד זגג. תודה רבה על 6, סט, אחי היקר. תפות לך על הצוואר, אני אקפוץ לך. אל תתעצבן, מה אתה נדלק ממנו? הוא טרולר, אחי. צריך לפתוח ערוץ משחקי מרוצים. למה? מרוצים? תן לי את ה-GTA החדש. וואי, איזה חלום שלי שיצא GTA, מלא. תודה רבה על 6, אח. הוא מעביר צדדים, מצד לצד, הוא לא מתקיף בכלל. בוא'נה, למה סט בלי ירוק? אוהד, אולי תקפוץ שיהיה עוד רעידת אדמה בטורקיה? עוד פעם את קלינגר? תן לי גול, לא צריך גולים שם. תן לי 1-0 גם, בספר תורה. זה גול. מודריץ'. ראית עשו לו ככה? לא, הברד. ראית עשו לו ככה? לארי ברד. מה, אתה מרגיל לי שמודריץ' טוב שהוא עושה איתו? וואו. הוא ירד במחיר? הוא היה 450, אתה זוכר? 460, 70. 350 עוד הוא משתפר. כמה עכשיו? הוא היה 350. לא, הוא היה 400. לא, 380. מחכים לעדכונים, אחי, 1-0 נסים בינתיים. אין לך הודעות? נסים אמור להניע עליו את החיים, אתה יודע, לפי מה שאמרתי לו. אתה יודע, דיברתי איתו. נסים? ומה? בואו תשמע, ראיתי את המשחק אתמול, ראיתי את המשחק של טקס היום, זה לא אותו משחק. זה מה זאת אומרת? אני אומר לו... כן. איזה מגעיל, איקס! לא חשבנו שנסים ינצח בלי שטקס ייתן את הגול. אז זה ולאנגלי הזה. איזה באסה, אחי. איזה גול מגעיל, אה? אז אם המשחק התחיל איתו ככה שהוא נותן טאקל וזה לא מתכנן לטאקל, זה בעיה חמורה. אנטישמים אפילו אומרים את השמות שלהם. כן. שיראו את המחצית שנייה, נו. יש לך לא אומרים את השמות אפילו, איזה הזוי. די. תראה! אמרתי לך שזה לא מבשר טובות שזה חוזר אליו כל הזמן. אני אומר לך. אני בהלם, אחי. כן, הם מפחדים להראות, אחי, שטנייסת. באלוהים לא הראו אותו אפילו, פעם אחת. איזה מגעיל. אתם רואים רק את טקס. למשוך אותו מהשערות בעלי. אתם רואים רק אותו. איפה נשים? Tex or Nisat will make it to the FC Pro Open, and it will be Levy or
Antonini, sorry, from his matchup on that side. Let's have a look at תגיד לי, זה אמיתי? around the other games. This לא, all משחק של אנטישמים אלה. כל EA. putting Julian up by a goal to the good. 2-1 לזה. מה נסים מוביל? 2-1 לטקסס, אחי, הפך לו, אתה מפגר. איך, תראה איזה גול נפש. הנה הגול של נסים. תודה שהראו אותו. He still feels like he's got a lot to prove to wait for the right offer. Absolutely, and I feel as if איזה באסה, אחי. he has the confidence. He's got two backs הראו אותו פעם ראשונה היום, into באלוהים. the next stage or into the איך הוא FC עושה לו Cup ככה? Open. That was a goal there for Young against Klinger, putting it into the top corner we saw earlier with Modric to give him the 2 goals הוא to דוחף 1 יש. lead. A massive עשית goal in that פיגור, game. אחי. Yeah, absolutely. As we said, we've got a quick break in play. וואי, אלוהים. You guys home to get involved in the conversation as well. Drop down in there. One player that would be your first player in your draft. First player on your team. אתה יודע שאם הוא מנצח הוא יכול להיות עוד פעם נגד זה. Would you be going for the big buy first? Would it be the Mbappe or would it be the must-have? אם הוא מפסיד הוא יכול להיות נגד ההוא שהוא ניצח. כן. Or the budget available for the draft. I think Mbappe for me, I'm surprised he's not 100% selection. ראית את המיקרופון? Genuinely, I feel as if he's כאילו זה רק פורטנייט והלך שנייה רגע לשירותים. הם יראו עם מי הערכה רק, הם לא יראו מחצית שנייה, אחי. Back on the way. הלאה, אבל נשים במשחק, הכל טוב, 2-1, אפשר... אבל אמרתי לו להניע לו את החיים, בלי לתת לו לגעת בכדור. נתן לו לגעת בכדור בכלל. 2 גולים ראית, הוא עוצר אותו כבר. כבר עצר אותו. נו, אני רואה את המשחק של של הזבל נגד הרואה חשבון. נשים בפיגור 2-1. אחרי שהוא פשוט מתקל פעמיים, וזה פעמיים חוזר לטקס. לא, משחק אחד, ברוך. אלוהים. אז זה הזבל הזה פה. זה לא שהוא עובד איתם, זה לא קשור לעובד איתם, זה... ברגע שהמשחק הוא מתחיל ככה, שאתה רואה את הגולים בחרטות, הנשמה שיכולה לצאת. אתה צריך לשנות איזה משהו במגרש כדי שהמומנטום מתהפך. אין משחק שני, זה משחק אחד. זה לג אחד. There's goals in the elimination game, and I mean there's actually quite a few goals. המשחק פה מת, עוד מראים אותם, דקה 30. It's in the first half, Ryan Pessoa. Young is winning 5-1. 5 חתכה הוא נתן לו. 5 חתכה. I mean it's not looking great. I probably should stop trying to make a joke. Yeah, that's an awful joke. Yeah. I thought the keeper could have saved that. He's actually moved him the right way, and it's going to be a goal here. Antonini takes the lead again, Brandon. Antonini. Just like that, luckily we joined back when we did. Antonini, Gabriel back in front, 2 goals to 1. שים עכשיו באמצע המשחק. Continuing to pile on the pressure. באמצע המשחק, בפיגור. 36 minutes של in that game, 2-1. 6 goals. וזה משחק אחד, פעם 674. There's time to get back into it, but there's also enough time to maybe we concede a lot more. I think there's time, but I think the point is, Ryan, it's elimination game of FIFA. יוסי מסי. שים חסוסו. Mentally, the biggest. שיש משחק באמא שלי, כאילו אני לא יודע, בא לי להירדם. back into this tie, and I mean, look, mentally, 4 goals down. Yeah. He's come back from deficits, not as large as a 4-1. He was obviously down by 3 against Tuga. אין לי לראות 2-2 אצל נסים. It's tough because there's still 60 plus minutes left to go, but in this נותן game, בוקס למסך. there's enough time for Levy to come back into it as well. But הוא מפסיד, הוא יורד למשחק על העלייה עוד פעם. pressing forward, he's played the pass. Hansen just offside. נגד או ג'וליאן, או שהוא ניצרו בטקס. טקס 3-1. היי! עם הגב הוא בועט! אני בהלם. פו יא זבל. ילד חרא. בועט עם הגב, איזה 2-2. Chemistry's changed this year in terms of maybe the בהלם. importance in some ways. 33 chemistry לא להאמין. באמת לא להאמין. Neymar's in this team, sometimes getting בועט עם הגב הוא בועט. מזל הוא לא באת עם העקב. What
difference does it actually make if you've got Neymar on one cam? For me, I'll be completely honest, I don't really notice any difference. That's just me personally. I don't notice too much of a difference. Obviously, the chemistry, sort of based on how אבו יעני על נסים, עד שנסים מתחיל לקלל. one of those players that, regardless, he just feels so כן, כן, באמת השלוש גולים הכי זבל שראיתי במשחק הזה השנה. Gabay, ball roll round the goalie. He's edging closer and closer. וואלה, אם הוא יקלל בערבית, יש מצב הוא זה. יש מצב הוא באמת... יתחילו לשלב אותו. אולי יגידו, רגע, אולי הוא לא משם. אולי הוא לא מישראל. זבלים. And of course, you trigger the run, you play it first time. If you don't track it, you're going to be punished. And that's exactly what Levy... Well, exactly what's happened to him, punished in that moment. A pause cued, of course, just under 30 minutes left to play. He's going to rely on himself and the coach to give him some sort of motivation to get back into it. Of course, Renzo over his shoulder for Team Hula. As we see the replay here, Mbappe was triggered a little bit earlier there. And of course, the on-rushing goalkeeper, a simple ball roll past him, weak foot, green timed as well to make certain of the goal. You can often panic in that situation so often as well. I mean, look, I thought he was going to chip it, especially with how good a chip shot can be if you've got the trait for it as well, but composure. Yeah, definitely composure. I personally wouldn't have chipped it. Maybe that's why, what is it, goal free? Goal. I mean, if that existed still, Ryan, I'd love that. Let's not speak about foot champions. Shouldn't you be playing there right now and not commentating here? Here we go. I was waiting. It's taking you this. How long has it been on the screen? Well, there's been a goal. There's been a goal in another game. We'll save that conversation. I'm sure we'll have enough of each other this year. 3-2. 3-2. ניסן scores. כן, היה 3-1 נסים, עכשיו 3-2. שמעתי 3 גולים הכי מצליחים בעולם. אתה מסתכל, ראית את השתי גולים הראשונים? הגול השלישי עומד עם ניימר ב-16, עם הגב לשער, עם הגב, והוא פשוט בועט, הוא פשוט הוא מסתובב, בועט גול. איך? אין, לא יודע, הזוי. באמת? בספר תורה. מה, הסתובב גול? כן. 25 minutes away. דבי פיגור גם, חלש, אמרתי לך מההתחלה שהוא חלש. ראיתי איך שהוא משחק בפחדנות. יש פרסומת ביוטיוב. יופי. If he needed that, but that was a great initial player lock. The second one there maybe was a little bit too extra. היי רון. איך את? זה הגול של נסים עם מבפה? לא, זה הגול של נסים עכשיו. כן, עם מבפה, כן. וואי, גול טוב. כן, נתן גול טוב. תראה את הגול של הזבל האנגלי הזה. נכון, תודה שלא הראו את נסים. הוא נתן גול והראו את אקס. זה יפה, אתה יודע. נשמע לך. הדשאים הכי גדולים שראיתי. משתוקת אחורה, כן, כן. יצאו את הגול של טקס הפקיע את השלישי. ראית? איך בטלפון? זה ג'וליאן. הפקיע? איך כמו זה חובש. זה גול בוודאות. Ginola back to Neymar. I was thinking, why is João Cancelo going on his own? Little Elastico's nice there from Neymar. Neymar still on his own. מחזיר את ניימר להרכב. טיולים. כמה שם? עוד 3-4-2. Big chance for Levy, Allison, two hands on it. That's 3-3 that game. That's the What elimination game as well. Klinger has got a goal back. We won't go to that one. It's 5 goals to 3. Only in the 48th minute. Well, we'll keep a close eye on that one. 2 elimination games and 2 qualification games in front of us. The bench. Goalkeeper movement as well. Red time. You're red timing that, Ryan. You're not hitting the target, are you? Yeah, no chance. Not in that situation there. But that's the reason why Son is brought on the pitch to find those angles. You'd argue it's very predictable. But again, if you're caught sleeping by not moving the goalkeeper there, you're going to get punished. Son's in behind. He's going to ball roll, and it's great play. Mbappe turns. Even better finish. And there's plenty of time still. 14 minutes of it. For another goal. For Levy David. Plenty of time still to go. Only 1 goal behind. Updates across the other games. Tex is matched in the 70th minute. Tex leads 3 goals to 2 against Nisa. He's 20 minutes away from qualification
for the FC Pro Open. JH7 against Julian, 3-3 the scoreline there. That's a knockout game. Young against Klinger. Young leads 5 goals to 3. 55 minutes on the clock. איפה הייתה 4-2? This will be the first game that will finish. Unless we go to extra time. 3-3 נסים רושמים. Very much a possibility of how Levy's going to look to play out these last 12 לא יודע מה קורה פה. הרבה אנשים. הוא אמר בשידור 3-3 נסים. Enough nerve to find his way over the line. His first offline LAN event. הנה תמיר אומר שלא, בוא נעקוש. Referee eventually does give that. לא, 3-2. איפה הלכת? It's a free kick. Last 10 minutes. לא, תלך אותך את הגול. Davies. One more pass. Humming song. Timed it great. ויש עוד זמן. Rolfo off the bench. Back post. מה? איך אפשר להכניס את זה? Shoot with there. וונדה. Just full of A little bit of towel. So many defenders just getting in possession. תנו להם טיים אאוטים, אחי. כל גול הם אמורים להראות. יואו, זה גול. 3-3. בוא'נה, זה גול של לוי? The Dutchman scoring 4. היה טוב בועד, זה גבאי. The Dutch Pro in a massive game. היה טוב אח שלי. 3-3 the scoreline. חזק הוא עם שתי איזה. And I can tell you right שתי there. אוזניות. בוא'נה, חייבים לשחק עם האוזניות האלה, אתה יודע. מה זה? חייבים לשחק עם האוזניות האלה. ניסים. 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 פנדל נסים. פנדל נסים. He's fallen over there. He's taken out the attacker there, and it's Nisa for the penalty. Is he going to score to make it 3-3? אימא'לה, 3-3. Under the goalkeeper. תראה מרים אותו, הבקיע! תראה מרים אותו במקום לעמוד את נסים שהבקיע. It's time for both of these players to get not just 3-3, let's go. or go into extra time. וואי, אלוהים, בבקשה. הוא בלחץ. מה אכלת? סלמון, מה אתה חושב? סלמון. סליחה סלמון, תהיה רגוע, מה קרה? מה קרה, אבאלה? מה קרה? יאללה, נייסת עוד קצת אח. let's go נייסת. אין, זה לא יהיה. אז יהיה. בלים. וואלה, הלוואי לנצח אותו, אחי. 3-3, איזה משחק שם, אה? תראה מה אני רואה במקום זה. גם 3-3 פה. בעיה קשה. הדלבי הזה ישראלי, איזה ישראלי זה? ישראלי היו מראים אותו? לוי דוד. הוא הולנדי, לא? הוא הולנדי, לא? כן. שמעתי מישהו צועק. שמעתי צעקה של טקס. וטקס לא צועק בדרך כלל ככה. נשים צרח 4-3? אתה בטוח? אני שמעתי צרחה. נייסת. צעקו נייסת. אימא'לה! תרד נסים. אימא'לה! let's go! 4-3 נסים! תרד נסים. וואי, בוא נעשה דקה 80 פלוס. מה הדקה שם? 80 פלוס. אימא'לה! אוי, אלוהים, בבקשה. אפשר שישמור על זה, אחי. דקה 79, איך אתה יודע? 80 פלוס, כן. וואו. הלוואי שיהיה פה גול ויעבירו למשחק ההוא כבר. וואי, הלוואי, אחי. חייב לשמור את זה, חייב לשמור את זה. עוד לא נגמר, 10 דקות זה הרבה זמן במשחק הזבל הזה. זה 9 דקות גם. כן? 9 דקות מחצית, אחי. וואו. מה אתה אומר? פה? חכה. עוד! עוד, הוא מרים לו! הוא מרים לו! מה ראיתי? וואי, מה הוא עושה? וואי! איזה טעות הוא עשה, אני מת. רד לוי זה טעות הוא עשה. איזה טעות לוי עשה. כן, כן, יצחק, 4-3 נסים. זהו, נגמר, הוא ניצח את זה. תני טקסט. באלוהים טקסט פה. לא עשה סימנים עם הידיים? יאללה, שירות נסים. תן לשמוע את נסים צורח שם, תן לי. מה לוי עשה, אחי? כבר חזר אליו כדור, לא? כן, הוא דפוק. מה, הוא מסר לו? כן. הוא שאתה עשית.
בראש. Full time. Get this into a full time. Wow. Congratulations. תעיף לי כבר, תן לי לראות נו. The new star. אני בהלם הלוי, אחי. נו, תעיף אותו כבר, תראה את נסים. ראית, המאמן שלו קצת מאוכזב. של מי? אימא'לה. Here's more news for you. Levy. בבקשה נסים. לך נסים. וואו, בבקשה עד הסוף. דקה 90, לך בלי נסים. לאבד, בלי לאבד, בלי לאבד. לא, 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 לא. אחי, איזה חרטה. בבקשה אלוהים. יופי. אימא'לה, לך. למה? למה? יא פסיכופת. 3 דקות, תוספת זמן. למה יא פסיכופת? למה? זה לא צ'אט, פוש. שימו לי כפר עליכם, צ'אט. לא, נו. מה הוא עשה, אחי? מה הוא עשה? כלום. מה, אני לא מאמין. ימינה! Oh my gosh, we know the intention. He does press tackle. The ball is there. It's 100% a pen. The ball's there to be won. But what he expects to happen doesn't happen in terms of just tackling the ball there. And Tex gets a penalty to equalize. הוא לחץ על הטאקל? Tex also did concede a penalty in the game, which he could say, look, I felt hard done by on that as well. 100%, yep. Wow, last minute drama in a lot of the games has happened so far. אני בהלם, אחי, אני בהלם. We can confirm. FC Pro Open alongside the top 4 from the World Championship. Tex wins it back nicely. Anthony Gabay, 2 good chances. Neymar, he's been the hero. Mbappe tries to go on his own. מה זה משנה? אבל זה פנדל. מה, הוא מגר. כן, זה פנדל. איפה פנדל? איפה פנדל? מה הפנדל? הוא נופל ככה כמו אותי. זה מה? משחק אבל, זה משחק. לא שלא הביא לו גם אדום, אחי. וואי, איך הוא מנצח עכשיו? אימא'לה, בבקשה. אוי אוי אוי. עכשיו אני לא מאמין, אחי, אני לא מאמין, איזה חרטה, אחי. Devastating because he knows he was a moment, just one decision away from potentially going through and winning that game and seeing it out. לא יודע למה הוא לא העיף כדור, יא אללה. Tucked it away and now we're in extra time. That is a massive goal. I'm not here to question אני בהלם, אחי. but it looked like Van Dijk just got his body in the way. Nah, he does press tackle. In fairness, he does commit to the tackle, but what he expected to happen just didn't. The ball was there to be won. He should have won it. It's 100% a penalty for me. 100%. It's just that 4-4. he pressed tackle to win the ball. The ball was there. He should have. He should have. No, he didn't. You saw backstage there, everyone watching this went on. על מה פנדל? על מה, אחי? על מה פנדל? נו. חייב להתעלות על עצמו עכשיו, אתה יודע. הוא חייב לנתק את הפנדל הזה. ביי, לבכות, אחי. היה צריך רק להעיף, הוא לא יודע, לצד שני, לא יודע מה. עם העריכה, תודה על הסוף. Brand new organisation, Manchester City Esports finesse from distance. It's a bit. מה פתאום? מה יש? מה זה מה פתאום? זה נכנס לדברים אחר. שואל לו זינק. זה נכנס אחר את הברטה הזאת. Make it into the FC Pro Open. שמע. זה עם רולפו? היא לא אומרת, היא שמאלית. The mental approach is going to be very important. It's very easy to put your head down and be demotivated and just you're sort of I don't even know how to מה, אני לא מאמין. בבקשה. Thinking about what could have been. There's no time for that. He needs to go forward and נראה לי שהמשחק יהיה טובתו פעם אחת. נו. למה נכנסת ככה? למה ג'ינונה? שישימו לי כפר עליכם. רבע שעה, מתעלה לצד. זה למה ההגנה של נסים אין לו הגנה? איפה הבלם? איפה הבלם? שני בלמים שם. טוב, נו. די עם הטקס המסריח הזה, די. רולפו, לאט. טוב. אימא'לה. For the FC Pro Open, an extra time between these two. No 2 legs this year in FC Pro. One-legged matches. וואי, בבקשה, אלוהים, בבקשה, צ'אט, תתפללו. חודשיים רצוף, זה
אין, אני אגיד לך, אם הוא יפסיד עכשיו זה יהיה קשה מאוד להתעלות על עצמו. הוא יבוא נגד שחקן שינצח, אתה מבין? לא מעניין אותי משחק אחר, מעניין אותי עכשיו משחק הזה. לא, שאני אומר ש... יאללה, וואי, שנייה מזה. התקפה, מה שנייה? התקפה אחת. כדור היה מגיע לשם רק. מסוכן. יו, בבקשה. טוב. לטעות? לאט, יש הרבה זמן, לאט. לאט הוא לוחץ גבוה. לוחץ גבוה, אחי. very common thing we're going to see, and look at the left back with the left side here. It's going to be Liao in. תן לו, נסים. בבקשה. סיים. צ'אט, אנחנו 2,000 צופים, בוא נגיע 2,000 לייקים, כפר עליכם. תירשמו גם לערוץ. אני קרוב ל-141,000 רשומים, כל מי שיכול שירשם לערוץ. בבקשה, שאופסייד, לא אין אופסייד. איזה דקה, תעיף. איזה משחק, זה באס עלת. משחק אתה לא לחוץ, עוד שנייה בורח לו קקה. לחרא הזה. Two different ends of what just happened. Nisat, you can see he's still distraught. At the moments when it pans to him in the cameras, he's looking up to the sky. He's going to kickstart the second half of extra time instantly. He needs to try and perform his best if he's going to knock Tex down into the loser bracket. And it's the press here of Tex incredibly well to win possession back high up. And it's going to be an attack here from Tex, stemming from the right fullback. Played inside here. מסוכן, אחי. די שכל שנייה חוזר אליו, די, אחי, הנה הוא בועט, יאללה. גם אדום, תראה אדום. תראה אדום מתעלף. חוזר אליו, רק חוזר אליו, לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. בחיים שלי לא ראיתי דבר כזה, אחי. הייתי נשאר באמצע, האמת. כן, הוא נשאר באמצע קודם, ואז הוא באת למינה. And it's harder to save penalties this year. He has to save it, or for me it's Tex. And Gabay saved! Oh my lord. I thought he said it was harder to save him! Maybe it's just... ידעתי שהוא ייקח את זה. ידעתי. ידעתי. בבקשה, שנייה. די עם הסון הזה. תראה, הכל חוזר, אחי, הכל חוזר. אי אפשר לשחק נגד דבר כזה. די, נו, תעיף. יופי, רגע. הוא חייב לקחת את זה איכשהו לפנדלים. בטח. המון. זה לא מגיע, אחי, לא מגיע אף צד לצד. איך הוא סוגר עם ככה בשחקנים? תסביר לי, איזה מערך הוא משחק? בבקשה, נסים. אוי. גדולה. תראה, מתחת ליד, תשמע, אני המום. אחי, זה לא להאמין. Questionable goalkeeping from Allison there. It just hasn't been an extra time to remember for that man. I thought the goalkeeper should have saved that. I think it was green timed on Hansen's. איך, אחי? איך זה קורה הדבר הזה? I think if that's you at home, Ryan, you discarded him. היה כבר 10 שניות, אחי, 10 שניות. 10 שניות הוא היה... זה לא על זה, זה נגמר, זה היה. זה לא היה, אחי, זה לא נגמר. מה זה, על מה פנדל, אחי? מגב? איך אפשר לעשות פנדל מגב? עם הדוסיק? די, נו. מה זה? זה מה? מה זה? תראה את אליסון. כן. תראה את אליסון, אחי. איזה משחק הוא מכור, אחי. 10 players on the field. איזה באס. עכשיו לך תתפוס אותו עכשיו אם הוא מעבד כדור. איזה הזוי, אחי. אלוהים. בבקשה. הלך, איזה מגעיל, אחי, איזה מגעיל. טוב. פנדל. מה, יש לו 6 שחקנים על כל שחקן, אחי. תפוס אותו.
מה זה? למה ברח לו הפלייר-לוק? למה ברח לו הפלייר-לוק, אחי? איזה מגעיל. הוא לא יכול לגעת בכדור עכשיו, זה קשה. בבקשה. איזה מגעיל, איזה מגעיל, הוא יודע שלא מגיע לו גם. It's a big outpour of emotion there from Tex, letting out a roar we rarely ever see him celebrate, and this is a moment that deserves celebration. הוא אמר לפני, אתה יודע, הוא אמר לפני. שנשים השחקן שהכי קשה לשחק נגדו. And again, for Nisa to come back into this, I'll be honest, I don't. איזה חרטה, אה? Even with 11, it's almost impossible at this stage. I mean, look, Man City, as you know, Ryan, when they sign, איזה הזוי, אה? they want to be making every single tournament and winning everything they can. Huge relief for Tex. אני באמת בהלם, אני באמת בהלם. יש לו עוד משחק עליה, כן, אבל זה... אתה צריך לאסוף את עצמך ממצב קשה. במצב מאוד קשה, מה שנסים מגיע אליו. מצב מאוד קשה, אחי. Get himself into a mindset because he's got to play a game. Yeah, it's going to be a massive game. I actually think he would have played against Levy, and I believe you can see the end of the game there. A massive, massive win for Tex. Massive. It could have gone a completely different way. Tex. לא בוכה. לא בוכה, you can understand. איזה הזוי, שמעו איזה הזוי אחי, איזה הזוי. איך הוא לא מקלל את המצלמה, אני לא יודע איך הוא מחזיק את עצמו, נשבע לך. לא יודע איך הוא מחזיק את עצמו. תראו. Such a difficult game. Extra time was needed. It was a last-minute equaliser. And Zach Moore with a smile on his face as well. מה זה? למה הוא עושה את זה? אללה. פה זה... פס, תראה את פס ג'ינולה! תראה את ג'ינולה לבד! אבל זה לא פנדל אחי, לא משנה מה תגיד לי, זה לא פנדל. אני ראיתי אלפי פנדלים כאלה. תראה, מה? איפה פנדל? But there was a couple of friends of איזה מגעיל, תראה גם את השני. הפנדל השני חרטה, אתה יודע, חזר אליו. Klinger is out of the tournament. He falls, unfortunately. Let's have a look around the grounds of what we missed. תראה. This was our featured matchup, Tex. זה חזר אליו, אחי. תראה. Antonini Gabriel did also get the job done in the last dying moments. Round 2, Ryan. I mean, look, I've not been disappointed yet. I don't know about you. Last איזה minute thrillers. Whether it's equalizers on the last minute from penalties, whether it's winners on the last minute. יש עוד משחק עליה צ'אט. יכולת לטוס, יכולתי, אבל... בעצם לא יכולתי. And also 2 players eliminated, 2 more spots up for grabs. It's massive. איזה הזיה, אחי, איזה הזיה. I just saw in his controller there, why so serious on Nisa? I mean, I can understand why you're serious right now. Off the back of that. מה טקס אמר לו שם? לא יודע. Headline news we said Tex was qualified for לא יודע, צ'אט, לא יודע. Don't worry about it. Virgil van Dijk will be allowed to play in the next game. It's not a... Yeah, it doesn't stay on. Not a 3-match ban round here. Anyway, Ryan, we've delivered another great set of games again. The pros certainly have 2. For now, it's back to Frankie, but we are getting there. 2 more players in the hat for the FC Pro Open. Thank you very much for confirming that, Brandon. I was a little bit concerned because Nisa is definitely going to need Van Dijk holding up the fort as he heads into his win or lose match. I should say I say win or lose. Obviously, one of those things is going to happen, but it has to be a must-win if he wants to stay in this competition. So let's do those final scores from round 2. F95, J876, Julian 3 Sadi. That means we did say goodbye to Julian. Young was able to take a dominant victory, 7-3 over Klinger, so he also saved goodbye to Klinger. Tex managing to take things extra time, 6-4 over Nisat,
and Antonini. Gabriel, another dramatic final goal in injury time, 4-3. We're going to check out the updated bracket shortly, but in the meantime, let's head over to Boris Legend and Richard Buckley. Thank you very much, Frankie. Some incredible moments, some incredible games taking place here. Wall of fire. Congratulations to Antonini and Tex. I did see a comment which made me laugh. Tex is going to win City the quadruple. Hey, if it happens, we'll have to wait and see. Boris, we've got two clips that we want to break down in particular from the Antonini matchup. We can have a little look at them here. This is the first one, and this was the opening goal. You noticed something that you weren't very happy with. Yeah, Let's see it. Here we have Levy defending in white kits, and as we said, defensive genius, but even the sun has its spots, because this here is not the perfect defending. So, Richard, what's gone wrong? So, here, would you do something else here? Would you do something differently? Would I? Yes, as you. I feel like I'm quite condescending as me. I'm a good player. Would I have done something differently defensively? Maybe a second man press, selected this player, gone with a second man press with this player so you can watch the pass into there. It could. Am I correct? Work out, yeah, definitely, because usually, I mean, of course, every play is different, but usually they say that, well, that this first press should be taken by the AI, right? So this here should be leaved to the AI, because you want to scan and see, okay, the danger is in here. And this you won't cover manually, so in this case, what would be better perhaps for Levy is if he took a defender here and tried to cover inside and stand somewhere here. But in this case, he takes this first press himself manually, which leaves this here, which is Hansen, wide open, and the pass comes. We can play this now, and from here is hard to stop. So usually you should always try to manually cover the inside pass. Are you surprised to see a defensive mistake, shall we say, from Levy, given that he was the lowest, the best conceding player in the Swiss, only 8 goals conceded? Yeah, but it's also fast. It might be, you know, some nerves and just switch off for milliseconds, but also, as I said, like every sequence is different. Sometimes that is a good thing if you try to be active and try to also put press on the ball holder. But in that case, that was not the maybe best choice from the player. Okay, this is the clip that I wanted to highlight, because we both had a look at this, didn't we? We'll just roll it on. We can go at sort of half speed right now, because I want to show you the pace of Mbappe. Look at that pace. He gets in this position right there, and we'll just pause it. A lunge. Just could have caused a pen as well. Well, a lot of pens have just plenty of pens. It's just raining. The key here. All right, so it will look so simple, but it was so hard to mention. The ball roll. This is a simple key to end up in a good posture. Getting this inside. Most players, including also maybe me now, as I'm quite washed, but just, you know, run straight, you're going crazy, and maybe as well try this pass here. Oh, the boss of shit. A bit, so that pass. Yeah, it could happen here, but it's quite tricky pass because not the best angle. But instead, he does the initial ball roll and ends up in a straight forward-looking posture towards the keeper. We can see this now. The next thing that I just want to talk about is we pause it there. Yeah, if we go back slightly. If we can just roll that back ever so slightly. One more. אוף, שמעו, זה הדבר הכי הזוי שראיתי, צ'אט, זה היה מכירה שכאילו... מה אפשר לעשות נגד זה? נגד מי נשים נגד יאנג. נגד יאנג, אחי. Antonini, I think, yeah, he expects probably the pass to come here, or maybe a cross. But maybe not the ideal switch here. איפה יאנג זה משחק? So yeah, these things of course could happen. It is plenty of nerves and he goes fast. But one thing that must highlight and what I love is this simple skill move like Roqueta. יאנג טוב, שאלתי את פילדמן. אני זוכר שהוא ממש טוב. Yeah. And this is sometimes the only option. Alright, so he cannot perhaps pass it back. Cutback is quite איזה באסה. blocked. זה עכשיו is not the best, and also
They have now also patched the shots near post. They still work out sometimes, but it's not as effective. So then what is left most times is the cricket shot, and that is so clean, it is perfect. Unfortunately, he goes down to losers bracket, but he's still. בבקשה, אלוהים שלא יהיה חרטא, בבקשה, בבקשה, בבקשה. And join the four that we already had, and we can see the live draw from their group. גוליאן עד האף. קשה לבוא אחרי הפסד. Before we do, let's just take a quick look at the bracket, which has been updated, because we do still have some matches to play out in Group A. As you can see, they have already booked their spot in the Monday night shows, but we do need to send 2 more through today. So we're going to see Levy going up against Young, and we're going to see Jay against Nisat. So those matches are coming up shortly. But now, my friends, it's time to pop some balls, and I can't think of a better man to lead us through the action than FG. Well, thank you very much. As you can see, I'm joined by both winners. Tex, we'll come back to you in a minute. Get your breath back. That was an absolutely incredible performance. But now it's a performance. It's a performance. A performance. You're so young. You're in an incredible arena. I just need to know how you're feeling right now. It's a performance. So asa Tex. Sono più giovane che sta competendo al torneo, quindi come ti senti? בחייאת chat, איזה performance. unica, essere tra i più, tra virgolette, piccoli mi fa strapiacere. Ora כל גול יותר חרטא מהשני באלוהים. abbastanza meritato e prossimamente si tornerà a Londra più carico che mai. He said he's very, very happy and excited to be the youngest player here, and very honoured to be here. He said he's going to rest for a little bit, and then he's ready to come back, and he's just can't wait. Performance. הוא לא היה טוב, איזה טוב, 5 גולים כולם גרועים באלוהים. פיל כן, אין מה לעשות. אבל על מה? על מה? על פנדלים שלא היו, על מה? מה זה הזה של הכדורים באמצע? אני מת לדעת. כי יש עוד משחק עליה? לא, יש עוד משחק. כן, יש עוד משחק עליה. לא, הוא לא הודח, אחי. יש לו עוד משחק, אני מקווה שהוא יצליח להרים את הראש. Adesso però a breve giocherà l'altro mio amico italiano Montaxer e domani giocherà l'altro mio amico compagno Kekova. entrambi italiani, quindi tiferò loro e darò il קשה, קשה לבוא אחרי הפסד כזה, צ'אט, קשה. אין יכולת, אחי. קשה לאסוף את עצמך. צריך להבין שזה כאילו עוד פעם משחק עליה, אחי. אחרת הוא סתם יאבד את זה. באמת, אחרת הוא סתם יאבד את זה. You can pick the ball out and you're going to open it, so you can't blame me. It's all potere nelle tue mani, quindi apri. Here we go. Let's have a look. Nice, easy open. And let's show that camera just over there. Who you are playing against. Number 3. Mane Bachori. Which is Bachori. So you're playing against Bachori. What do you think about that? Cosa ne pensi? Ma sicuramente è un player assoluto, fortissimo. Ma non è che Bachori matai? Colui che ha vinto il mondiale l'anno scorso, quindi sarà una bella esperienza anche giocarci contro. He said he's excited, but yeah, it's the best in the world, so it'll be a great challenge. He can't wait. Well, we can't wait to watch it either. At home, massive congratulations. Enjoy your rest. Let's move over straight away. Tex, another man who's like, I mean, wow, what a roller coaster. Now I'm buzzing, man. You know the difference, right? This tournament started at 6 p.m. Usually they start the tournaments at like 8 a.m. So I have to go bed at stupid times. But no, I can do my normal life. I go bed. מגרילים את הבתים. קיבל בצ'וב. Brilliant. So yeah. So this is your version of probably lunchtime right now. הבנתי. Yeah, man. It's מגרילים את הבתים. And now I gotta have full time, which I'm so scared for. You don't understand. Right. So for everyone watching at home, Tex has been talking to me for the last 5 minutes about how nervous he is to pick the ball out. And listen, I'm not going to waste any more time, but I feel like you said this is your most nerve-wracking moment so far today. Top 5 of my life. Well, I want to hear from everyone in the chat. We want to see what you think. You better not mess this up, mate, because there's so many thousands of people watching. Be quiet now, let me focus. Let's leave it to Tex. Oh, that was all right. That was light work. Stein. And that is number 4, who is... Oberon. Ooh, a game against Oberon. What do you think? You know what, yeah? I'm one of like Oberon's biggest fans. I think he's so good. Last year World Cup, thought he was going to win. I think he's so good. So, yeah.
Probably the one guy I didn't want to get. אם לא ישדרו את נסים זה יהיה ביזיון באמת. אבל הם לא ישדרו אותו לדעתי. אם ישדרו את לוי זה... אז היה. No, I'd rather match a bum, but nah, I match everyone, so you got a bit who's in front of you, so yeah, I'll play everyone. I guess that's a bit of a face for his opponent. Listen, guys, congratulations. You've made it. You've drawn your own opponents. מה היא לובשת? Let's see what ראית את המכנס? Yeah, איזה oh, מצחיק. so much is to come. Thank you so תראו את המכנס, איזה לא קשור, much באלוהים. for the fantastic translation. אין נפל אתמול, נשים צריכה, כן, אבל... Elimination matches coming. מתי זה? גם אני מחכה, אחי, אני איתך, אני כמוך, אני רואה את השידור, לא יודע, מתי זה? כמה דקות? מתי זה? לא יודע, לשניות, אין לי מושג, אחי, מחכים, הנה, נשים שם איפשהו. בשורה, הוא ראה את ההודעות שלי, המשכתי עוד הודעות. איפה עוד הלך? בסלון. איפה הוא? הנה עוד 2 דקות בערך, 2, 3, 4 דקות. אבל הפקה של כל זה, כן, ההפקה יפה אחי, אבל תראה איזה משחק חרטה. חוזר אליו, 700 פעם, חוזר אליו אחי. איזה מגעיל, זה הזוי כבר. הזוי. חוזר אליו, יאנג אחי, במקום לקחת כדור, להמשיך להתקיל התקפה, עוזב את הכדור, פנדל. הזוי אחי. תארים, הרמתי לו. אבל זה קשה אחי, זה קשה, אני מכיר את ההרגשה הזאת טוב מאוד אחי. קשה להרים את עצמך אחרי הפסד. כן, קשה להרים את עצמך אחרי הפסד כזה. כזה. נשים שחק עוד אחד, משחק עליה. נגד יאנג, תקעתי את הכותרת. תחשבו כמה אנחנו מבואסים, סבבה. כמה אני ואתם מבואסים. כמה אני ואתם פה מרוסקים, מבואסים של החיים. תחשבו מה הוא מרגיש, אחי. צריך חבל שאני לא איתו שם, חבל. היה צריך לשחק חכם, הוא ניסה לשלוח קדימה, פשוט להעיף קדימה, שזה... נגד יאנג, אחי, נגד יאנג. אוף. מה קורה? נסים הפסיד בחרטה. לטקס, עכשיו הוא נגד יאנג, משחק עליה. איפה הוא נמצא? שם, בעמדה, מחכה. עוד חצי דקה מתחילים. מה אתם אומרים צ'אט, הוא עולה או לא? יאללה, איזה קשה זה, אחי. איזה קשה, אבל שנייה מתחילים, אחי. הוא לא עונה לי, הוא רק רואה הודעות והוא עושה לבבות. הוא לא יכול לדבר, אחי, אי אפשר לדבר. ראיתם אותו, אחי, הוא הכי... בחיים לא ראיתי אותו במצב כזה. כן, הוא היה ככה... נגד דנמרק, הוא היה ממש מרוסק. אחי, לתפוס את הראש, ככה במצב כזה. בסדר, מבין אותו, אחי, מבין אותו. בוא נראה, הלוואי הוא יצליח להרים את עצמו. לוי דביר, גם הוא טיפש. טקס, המזדיין הזה. Gabriel go through to the Monday night shows, but now things are gonna get even more tense because as you can see from that we've only got 2 more spots left from כי אני לא יכולתי. גם בלי ביקש שאני אבוא איתו. גם נסים ביקש. אני לא יכולתי. שתהיה בחודש 9. כן, לצאת כהן. הנה יאנג. כן, משדרים את נס. מה אני רואה? נראה לי שמשדרים את נסים נגד יאנג. Boras, 2 games remaining. Yes. Our featured match is going to be Nisat against Young. We've seen clips of them throughout today. I mean, Nisat
just coming off the back of a really devastating loss, it's got to be said, against Tex. We can have a look at his draft right now, but how would you bounce back from that, suffering a defeat in such close proximity to what you're having to play now? Yeah, I mean, הנה ההרכב של נסים צ'אט. because that is a tough matchup, probably facing the most difficult player here. I mean, Tex went unbeaten through Swiss, so it was a very tough matchup, and he fell short just in the last moments. That was a close game, so he did great, and he has now still a chance. So we have now extra game for him, new chance, and of course he has still the same team. Pretty standard. That doesn't change, yeah. Pretty standard team. It's got to be said. We can see Trailblazer Jude Bellingham in the middle. ונדייק גם מזדיין, אז איך הוא מחר? פעמיים, שתי פנדלים הוא עשה. יאנג, אחי, כל מי שהגיע למצב הזה הוא טוב, תבינו. כל מי שהגיע לשם הוא שחקן טוב, אחי, אבל אני מקווה שנשים יתעלה על עצמו. יאנג עם מודריץ' והטורה. מודריץ', אשכרה מודריץ', אחי, מטורף. מי החלוצים שלו? ניימר, דמבלה, אמבפה וג'ינולה. אז מה הוא משחק? שהוא משחק 4-2? כנראה 4-4-2. זה המשחק השני של נסים. עכשיו, אחי. עכשיו. בבקשה אלוהים, פליז. פליז. כל שאת ההגנה, כי זה ההגנה הכי טובה, אחי. יש לך את חכים שתתחבר לאמבפה. שאתה חייב מישהו שתתחבר לאמבפה, שייתן לו כימיה. ונדייק השחקן אמור להיות הכי טוב, זה סתם, כאילו זה מחירה של המשחק, זה לא קשור לוונדייק. הכל היה מכור שם. מיליטאו טוב, מיליטאו, קונדה טובים מאוד. קורטואה לדעתי השוער הכי טוב במשחק, הוא ואליסון. משדרים אותו? כן. בכיף רואי הכי יקר. אם נסים לנצח את זה, הוא מעפיל טורניר שיהיה חודשיים רצוף, שבוע אחרי שבוע, טורניר פסיכי בלונדון. ומשם אפשר להפיל לאליפות עולם, אפשר לקחת פרסים של $500,000. משהו משוגע בקיצור, זה כאילו משחק על החיים שלך, כאילו זה יכול להיות, יכול לגמור אותו כאילו. Yeah, I think for him, the base stats are so good. He has dribbling that is 93. So even if he has one chemistry or even off chemistry, Neymar has still that excellent that could make a big difference in these games here. I just want to highlight the back four. This was, we did the stats, the most selected back four out of the entire tournament. יאללה, הלוואי. Van Dijk and Hakimi, they all had over 50% success rate. דייביס, ברן, יורנטה, דה יונג. Made it here today to the knockouts. Hasn't selected Van Dijk. He's a must-have in these drafts. For 198,000 coins. מה עומד המאזנים? איזה מאזנים, אחי? משחק אחר. איזה מאזנים? זה שם מטורפת. היה לך מועד לפני כמה, מזל טוב אח שלי היקר. מה הקטע עם ניימר? טוב. למי הוא מתחבר אבל ניימר? על כמה כימיה הוא? על 0? על 1? הוא לא מתחבר לאף אחד. למיליטאו, הוא על 1 אחי. כן. שימו עולה. הלוואי, יש לי ההרגשה הרעה היא עוד מהמשחק הקודם, אבל הלוואי. אני מחזיר את ניימר, אבל נראה לי להרכב, אחי, מחזיר אותו. הנה נייסט נגד יאנג. איזה מחר, פייסבוק, יוטיוב, מה אני רואה? The Place, אם אתם בשידור שלי, אתם חייבים להעיף את זה. מתחיל, אוהד. כן. Antonini, Gabriel. It's time to kick off this matchup, or both of them, we should say. Our featured matchup, we'll see Nesam take on Young. I think one thing that we can expect in this, being cliche, is lots of goals. מבינים, היאנג הזה בא אחרי ניצחון. אבל שזה ירים אותו, יאללה. תחיל עכשיו, כן. One from Tuzzy Esports, one still a free agent. I mean, look, as I said, if he qualifies, he'll have a list of teams queuing up, I should say, queuing up to sign him for the next שמע ישראל בערך. 69 weeks if he goes the full way. On the other side of it, Levy against JH7, winner of that game will also qualify. גם לוי במשחק עליה. יאללה צ'אט, עניו לייקים צ'אט. עניו לייקים וסאבים, כפר עליכם. בואו נראה כמה סאבים עלינו.
עלינו איזה 100 רק בלייב הזה, באסה. כן, רק 120. צ'אט, כפר לכם, בואו, אני קרוב ל-141,000. עזרו לי רגע להגיע. תסתכלו רגע שהכפתור האדום הוא לא על אדום, הוא על אפור. אם הוא על אדום בטעות ילחצו עליו. כן. אבל שישחרר את הפרצופיך. Playing against an opponent now coming off the opposite end, who's just won his game against a fellow player from South America. That's going to be a tough game to overcome. And why do you think Nisa has always remained in the conversation? It's been a good couple of years. הזמנו על אפור? It's been a few. מי שעשה סאב שירשום אחד. From that side of Europe that came through and they just... וואלה, עלינו עכשיו 8 סאבים. יואו, איזה גברים אתם. And then they just turned it on the man as well, didn't they? Yep, he's performed well. He's getting more accustomed to the line events, of course. Coming into prominence. אתה מבין שהדרך היא מגעילה? נגיד עכשיו אתה מפסיד לטקס, סבבה 3-0. אתה יודע שהוא היה יותר טוב, אתה מבין? זה באסה, אתה בא למשחק השני, אתה מבין מה אני אומר? אבל זה אמור זה כמו שנגיד עכשיו היו אומרים לך... זה הכל שאלה של גישה, והגישה שלך לא נכונה. לא רוצה לראות אחר, די. עד שיתחיל נסים בטח. אתה יודע, מסוגלים לא להחזיר, אחי, מסוגלים. הרופאים האלה. זה F95, מה הוא מטוס הבן 1000 הזה? F95? זה פרנקפורט. יאללה, נייסט, יאללה. נייסט באיזה צבע? לבן? כן, לבן. לאן מדריד? רגוע. למה לא מראים את תמונה, אחי? אפשר לדעת? אמא לי, בבקשה. מה לא? מה לא? יש! זה גול. עושה לה התקפת לב. מאמי, תירגעי. יופי. עכשיו אם הוא שם עוד גול אחד הוא פורח, אתה יודע, בשנייה. ואז הוא שם גול, יורד, אתה יודע איזה מרסק זה פיפא אחי, מפה לפה, אתה יודע, בשניות מפה לפה. צ'אט, אני אולי, כי בוא נחזיר את ה-2200 צופים שהיו פה, על 1500 שימו לייק, תירשמו לערוץ, זה ממש עוזר. קדימה נייסט. כולנו מאחוריך אח שלי. הגנה, רק הגנה טובה צריך פה. We were speaking about chemistry isn't something that comes to his detriment in my opinion, and it showcases it right there. He's been triggered running well with Yaya. It's going to be driven in. The step over. מה זה? Ginola. אולי מישהו משחק בחוטים שם שנשים midfield partnerships we've seen so far. Hakimi will get fortunate, very fortunate, but מה זה? למה חושב? אחי, תודה, זה שורד אותי הדברים האלה. למה זה חוזר אליו? כל דבר חוזר. כמה מים הוא שתה כבר? למה כל דבר חוזר, אחי? אתה יכול להסביר לי למה כל דבר חוזר? משחק אחד זה לא 2. עוד? למה כל דבר חוזר, אחי? רק נגד נסים גם, זה מחרפן אותי. 7 minutes in. כן, אחי. אפשר להריץ איזה 70 דקות. כזה גול, אתה מבין תמיר מה אני אומר? חכימי מבקיע את זה, זה לא נורמלי. אני בועט את זה עם אנסן, זה יוצא החוצה. Speaking of that midfield partnership, בועט את זה עם אנסן, זה יוצא החוצה. לא, פס אחורה, נייסנט. זה קשה הולך להיות. נו, אחי, הם לא חוטפים. שמע, השחקנים שעשים לא חוטפים, זה ספר תורה. די. כן, פנדל, לא? Well, a lot of the pros have said obviously Ginola's the first on the wish list, but second down on that is what sort of a build does he give you in that midfield? Sort of exactly how he was in real life, just the power, the pace, defensively as well. Might not have the highest defensive stats, but he's just physical presence in game sort of subsides the lower defensive awareness compared to some other cards, but again he still offers a lot. Not just defensively, but going forward. No. I think I'm going for it. Knee sat there progressing out the pitch here. No. She need the one more pass. What, אחי, what? יא זלמה. 2 hands on it. Sort of feels like Yaya Toure. He's a CDM. He's a cam. Please, Elohim, please. He plays everywhere, doesn't he? Offers you so much. Someone else offers you all. It's David Ginola. טוב מאוד. Saying that, poor pass to get dispossessed. Still עמד טוב. למה לא מתחרה?
5 minutes on the clock in that היה game. מצחיק גג. Winner of both of these matches will book a spot. Oh, Gabay! Chavella, thank you very much. איזה בדיחה. From 1-0 down, he needs 2 goals to 1. איזה בדיחה. About to say, accidentally say finesse. You're תפסיק עם הפרצופים האלה, תהיה מורכז כבר, כי בינימט. הוא לבד, זה קשה. אתה מבין למה צריך מאמן? לידו. אתה מבין? מה זה? אתה יודע אם אני בועט את זה בל? תפק כדור עליך. די, הוא הבקיע קיקו, איך הוא בפיגור עכשיו? See Nisat's last game, it was against Tex. נו, ביטחון, אתה רואה בזה. 3 penalties in the match. Nisat gave away 2 of those, got a red card. And unfortunately found himself on the losing end of that game. Had to dust himself down. A tiny break and refocus for this one. אין לו. נו! אימא לבקשה. That's a shocker. Mbappe, can he capitalize? Hansen. לא, הוא לא טוב, אתה יודע, הוא צריך לעשות את עצירה. הוא צריך לעשות על הכפתור של לעצור. דחוף. דחוף, לדפוק את הראש על השולחן ולחזור לשחק. דחוף אבל, דחוף. בטח שזה טעות שלו, ברור, מה זה? He definitely would have found himself not even necessarily a goal but per se, but at least a shot on target. Goal has gone in the other game. We'll jump over to it very quickly indeed. And it's gone the way וואי, בבקשה לו. of the Dutch player. די. הפקיע לו את רבלה. ראיתי, מה אתה צועק? ראיתי. די עם הטרבלה הזאת, די. Nisa, head in hands, it's getting worse for him. זה נכנס אבל אנסן בועטת מול שער רגלו. He now trails 2. We'll see it again on the replay, Ryan. תראה איזה גול מגעיל. Again, the ball rolls. למה אני רק בועט טרבלה? כל מי שנגיד בפוץ' תזיזו שוערים. Over the goalkeeper. I think those goals as a player, for me, are the toughest to take. ברור שזה טעות. Just because you kind of think that it's an easy, it's a free goal. You've given up a free goal at this stage, and it's very, very costly. אבל אמרתי, הוא צריך לראות פה לעצור את המשחק לדקה ולהירגע. תראה. הוא חייב. אם הוא לא עושה פה עצירה, הוא יקבל פה 8. Play, young player lock. Tease there. כל חוזר זה הולך להיות משחק קשה מדי, אחי, לצפייה. Look at the run there from Yaya towards the back post. He stopped his run, not again. אם זה נכנס, אתה יודע, אני שובר את המשחק. מחכים מאוד. But what I wanted to say, Ryan, is that you're so defensively, you're so worried about trying to stop the free. מישהו אמר לו באוזניה, שמנו לך את הצ'יטים, שכל בעיטה זה גול. So what's the counter to it? It's just moving the goalkeeper and hoping. I'll be completely honest, but I like that. היה לי שווה שנסים בועט את זה. אתה יודע, הבאת את זה עם הרגליים זה לא ייכנס. They have to worry about something in terms of outside the box shooting and inside the box here. It's going to be Nisat. Played across goal. Interception is falling straight back to him. The pass into Hakimi didn't come to fruition, but it's going to be a counter here from Young, using the player locks as well, cancelling it. Oh, but after defending, he's lucky. למה ההגנה שלו כזאת גבוהה וההתקפה שלו כזאת נמוכה? אתה יכול להסביר לי? לא יודע. Ginola, back post could be on. Potentially Scooter. בוא פנדל. פנדל, למה לא? פנדל. היי, כל צד לצד שלו חצי התקפה היריב. נו. הוא רוצה מבפה. Time to counter attack. Gabay got to turn around his man. נו. Hansen. לא יהיה פה פנדל משהו? That's the benefit there of having advanced defending as well. נו, יאללה כבר, די. Press X there, just to shoulder bars the attack. המון זמן, אחי. המון זמן, 9 דקות מחצית. עדיין כבר מזיעות, כל הגוף לא... הנה, יאללה, בת רלה. What play styles are you looking for alongside that back line from centre backs to full backs? For me, fullbacks I actually don't look too much to. This is a great reverse pass. Oh, he's done there. That's a double tap pass across goal there. He could have even gone for goal if he trusted himself. Does it go about saying on your fullbacks you're just looking for pace? Yeah, genuinely, I need pace. Yeah. But it depends on the formation you play. If you're playing 4-3-2-1, you kind of need a fullback. That's a bit more effective going forward. The likes of Hakimi with four-star skills. לא, למה? חשב שהוא ילך לשם.
חשב שהוא ילך לשם. תאמינו? לא קשה הם מאמינים, נסים שחקן יותר טוב ממנו בכללי, אבל... נסים שחקן הרבה יותר... כמו איגור. אדום. כן? אדום בדוק? תראה איזה משחק, כן. Finds his way to a red card, but not this time. Late into a game, Ryan. 36 minutes in, he was playing such a high line. There was always going to be risk there, but not that sort of risk. Yeah, that is ברור שזה אדום. It's a strange tackle to די, ונדייק הזה רק אדומים, אחי. אתה יודע כמה פעמים ראיתי זה? גם תמיר, אתה יודע. משחק אחרי משחק, אדום עם ונדייק. איזה באס, אחי. And in those situations, this year in FC24, you make those tackles, you don't win the ball, you're going to get sent off, and that is one there where 10 men with 55 minutes plus added time or so to be played. היה פס אחד לג'ינולה וזה היה נגמר, פס אחד, אחי. זהו, באמת, פס אחד, זה הכל. מה זה? As you said, it will be a beat now. איזה מצב קשוח, אחי. What are you going to do? You going to come back and play again? מה לא אומר שזה לא מכור? ברור, הכל מכור במשחק הזה. כל בעיטת ריבל לגול, כל זה, כל זה. I was going to say how gritty like what Anders done yesterday. Please do that. קפל? Honestly though, if he comes back from this 4-1 down, approaching the 40th minute now, 10 men. Yes. It would just be ridiculous, wouldn't it? Nisa. 10 שניות, אחי, תראה מה מבדיל 10 שניות בין תהילה לכישלון שבא לך למות, אחי, 10 שניות. מה זה הפסים האלה גם? אתה יכול להגן את המערך של יאנג? He hasn't got a club right now. He took a massive risk on this one to come as a free agent to try and get himself to this FC Pro Open, to try and get himself in the shop window, you could argue, for a contract with a bigger club. Look at the space as well. He's got both fullbacks going forward. It is a 3-on-3. It's just... Mbappe, look, you're in trouble here. Ginola Mbappe, one defender back. Ginola still. Towards the back post, Mbappe! You know what there? Brilliant FIFA from Young. No, that player, look, yeah, I'm applauding. Because he could have driven it on the floor. I think that's what was the most obvious choice. He's dinked it. I think it's an L1 square there. Mbappe finishes. Goalkeeper maybe could have done a little bit better. It was straight at him. Alisson's been a bit shaky in goal. But it's 5-1. נשמע לך בינם, זה מרגיש כאילו הם לחצו לו משהו שמה, כאילו הם עשו משהו. אין, הוא לא ינצח, זה לא נצח טוב. הוא לא ינצח, תשרף העולם. It's hard enough defending in a 6-minute half game with 11 men. 10 men up against somebody that's attacking as fluid and scoring as many goals as Young. אין לי מה להגיד, שט, אין לי מה להגיד. בא לסגור את השידור, בסוף אותו. You won't have to do that gritty, Ryan. 5-1. We're going to jump over to this game now. Levy of Team Hullet. בא לסגור את השידור, לא מסתלבט. JH7, winner of this one, remember, will also make it to the FC Pro Open as it currently stands. Nisa. נשים לו לנצח עכשיו את עוד, אחי. Looks like he's going to be knocked out of the tournament. מצב שהוא בא. ידעתי. Kicking from right to left in possession now. Looking for a second in this game, Hakimi. זהו, העבירו שידור, אחי. אפשר לסגור ללב. זהו, נגמר צ'אט. נגמר, העבירו גם שידור, אחי. גם אין לנו שידור. It's a risky pass there. It's intercepted. אלוהים. Played in there. It's going to be Neymar. Beautiful step over there. Neymar. Great the better finish. Controlled sprint there, Brandon, was sensational there from Levy. You saw the grimace on JH7 instantly in the play comes there. He knows that's a massive mistake. יאללה, צ'אט, אוהב אתכם. It could be a very costly one. ראיתי. צ'אט, אוהב אתכם. באסה שלא... זה לא עלינו. אין מה לעשות, זה הפיפא המסריחה הזאת. אוהב אתכם. ושיהיה שבוע טוב בעזרת השם ורק בשורות טובות, אחי.